חיפאי, ברוכים הבאים לחיפה, למי שחיפאי ברוכים הנמצאים. שמי חגי, אני גר לא רחוק מפה בשכונת הדר הכרמל, מרחק של כ-10 דקות בעלייה מפה. גר בחיפה מזה כמעט 5 שנים, קרוב ל-5 שנים. ואני, ככה, מבחינת הסיפור שלי, סעתי בחיפה פרויקט שנקרא חיפה הסיפור היהודי. שהמטרה של הפרויקט הזה זה להכיר לציבור הרחב את ההיסטוריה היהודית והציונית של חיפה. כי היום, בדרך כלל, כשמגיעים קבוצה של תיירים מארץ או מחו"ל, לא משנה, מגיעה לחיפה, בדרך כלל לוקחים אותם למושבה גרמנית, או למרכז הבאים, או לקבביר, או לסלמריס. הסיפור היהודי של חיפה, ההיסטוריה היהודית והציונית של חיפה, פחות תופסת מקום בתיירות של העיר. ועל הוואקום הזה אני רציתי להיכנס ובעצם להכיר לכמה שיותר אנשים את הסיפור הזה, וזה מה שאנחנו עושים פה הערב. אני עושה סיורים באמת בכל הרחבי העיר, אבל המסלול הזה שנעשה היום, זה אפשר להגיד, אני קורא למסלול הקלאסי, באמת להכיר את הסיפור הבסיסי של ההיסטוריה היהודית של העיר. מה שנעשה היום, אנחנו מתחילים מפה מגן לזיכרון, אנחנו נרד למטה לעיר התחתית, נעשה שם איזשהו סיבוב ונעלה לכאן חזרה בעלייה לא מאוד ארוכה ולא מאוד נוראית. בעזרת השם, 9:30 כבר נהיה אחרי הכל. אנחנו כאן קבוצה מאוד גדולה, אז גם מבחינה של התנהלות, זאת אומרת, אם יש שאלות, אז להשתדל שהשאלות יהיו קצרה, שהשאלה תהיה קצרה וממוקדת, שהתשובה תהיה במשפט אחד ולא שאני לא צריך להרחיב. מי שרוצה לדבר בדרך, כמובן מוזמן בשמחה. אז זהו, בוא נתחיל. ההתחלה היא שאני באמת רוצה שנתחיל, לפני שנדבר על מה שנעשה היום, שזה חיפה של נגיד 250 שנה האחרונות, אני רוצה לחזור אחורה להיסטוריה העתיקה של חיפה ולהבין מאיפה בכלל התחיל הסיפור הזה של חיפה, מתי הוקמה בכלל עיר או יישוב במרחב הזה שאנחנו נמצאים בו בשם חיפה. ואני רוצה להחזיר אתכם אחורה, 2500 שנה אחורה. עכשיו מה שאני אומר, זה נתון במחלוקת גדולה בין החוקרים. יכול להיות שמישהו יגיד לכם, מה פתאום, ההיסטוריה של חיפה התחילה הרבה יותר מאוחר, יש כאלה שיגידו הרבה יותר מוקדם. אני הולך על איזושהי תיאוריה שקראתי בכמה מקומות, שבעיניי נראית הכי סבירה. ואני מחזיר אתכם אחורה, שוב 2500 שנה אחורה, מי ששולט, האימפריה השולטת באותה תקופה, זה האימפריה הפרסית. האימפריה הפרסית להיות ברוב העולם המוכר, בערך סביבות שנת 500 לפני הספירה הנוצרית. והאימפריה הפרסית יש לה בעיה. הם בעיקר טובים, החוזק שלהם הוא בעיקר ביבשה, יש להם חיל פרשים טוב, חיל רגלים טוב, בים הם פחות חזקים. וכדי לחפות על החיסרון הזה, הימי שלהם, הם סוחרים את חברת הספנות הטובה ביותר באותה תקופה, הלא זה העם הפיניקי, עם של יורדי ים, שבעצם הם השתמשו בספינות שלהם לטובת הצרכים של האימפריה. ובשביל זה, לצורך זה, לצורך השימוש שהם עושים באימפריה הפיניקית, הם נותנים להם שורה של ערי חוף בכל מיני מקומות, בין השאר גם באזור הזה בארץ ישראל. ומצאו מגילה בערך מאותה תקופה, תקופה פרסית הלניסטית, שבה מפורטים רשימת ערי החוף שהאימפריה הפרסית העניקה לפיניקים. הם מתחילים מצור וצידון והולכים דרומה, הם מגיעים לאקו, ואז יש קטע במגילה שהוא קצת לא ברור, וכתוב ככה, ולהלן רשימה של ערים, ולהלן מילה מחוקה שהאותיות הסופיות שלה זה פי-היי, ולהלן פי-היי, וממשיכים אחרי זה, מה זה? ממשיכים אחרי זה לכרמל ודרומה. אז מה זה אותה פי-היי שמוזכרת במגילה? יש כאלה שסוברים שזו העיר חיפה, וגם זה גם מתקשר לכמה חרסים באותה תקופה שנמצאו באזור. איפה אני מדבר? איפה זה באזור? למי שמכיר, בית החולים רמב״ם, החוף השקט של חיפה, אזור שכונת בת גלים, זה האזור שבו נמצאים החרסים, וזה האזור שבו ממקמים פחות או יותר את אותה חיפה עתיקה שהקימו בהתחלה הפיניקים. אנחנו עומדים על יישוב קטן, יישוב נמל של הפיניקים, עדיין לא מדברים בכלל על יהודים שנמצאים פה. עובות כמה שנים, האימפריה שמגיעה לפה אחרי זה, לא זה האימפריה היוונית, ההליניסטית. מי שנלחם בה זה כמובן החשמונאים, שמקימים מדינה קטנה באזור ירושלים ויהודה. אבל אחר כמה שנים מתחילים להתפשט, וגם לכיוון צפון, אלכסנדר ינאי, אחד מלכי החשמונאים באזור שנת 100 לפני הספירה, כובש את אזור הכרמל. וההשערה היא שבאותה תקופה אלכסנדר ינאי ומלכי החשמונאים אחריו מיישבים גם בחיפה וגם בכלל בכל האזור יהודים בכפרים שפזורים מסביב, גם בחיפה. וכאן אנחנו מדברים כנראה בשנת 100 לפני הספירה, בחיפה מתחילה להיות יישוב יהודי, לא רק יהודי אבל עם אוכלוסייה מאוד משמעותית בתקופה החשמונאית היוונית.
אנחנו ממשיכים עוד קדימה, מגיעים לפה הרומאים, בית המקדש השני נחרב, והמרכז היהודי עובר מירושלים לאזור הגליל. וחיפה מאוד מתחזקת מהסיפור הזה של החורבן, למרות שזה עצוב מאוד של העם היהודי, אבל חיפה מתחזקת. אנחנו מוצאים, כשאנחנו מגיעים לתקופת המשנה בתלמוד, אחרי חורבן בית שני, אנחנו מוצאים רשימה של אמוראים שחיים בחיפה, כמו רב עבדי מדימין חיפה שמוזכר בתלמוד הירושלמי, כמו רבי עבדי מחיפה, כמו יוסף חיפני, יוסף שהיה משמשו של רבי יהודה הנשיא, עורך המשנה, גם הוא כנראה הגיע מחיפה, ועוד כאלה תלמידי חכמים כאלה ואחרים. זאת אומרת שחיפה מתחילה להיות עיר משמעותית עם תלמידי חכמים. גם אנחנו מוצאים כאן הרבה מצאים ארכיאולוגיים שמעידים על עושר גדול של, של הכפר הזה של חיפה, רואים שחיפה מתחילה להיות כפר יותר משמעותי מבעבר. ואנחנו מושכים קדימה אחרי התקופה הרומית הביזנטית, מגיעים לפה הערבים המוסלמים בתקופה המוסלמית הקדומה, מביסים את צבאות הביזנטים. וכשהנמצאים כאן מוסלמים, בעצם חיפה מגיעה, אפשר להגיד, לשיא שלה. חיפה עתיקה מגיעה לשיא שלה מבחינה היסטורית. למה אני אומר את זה? דבר ראשון, לחיפה מגיעים. אנחנו בסוף תקופת הגאונים, פחות או יותר המאה העשירית לספירה, סוף תקופת הגאונים. מגיע לפה ראש ישיבת ארץ ישראל, רבי אליהו הכהן, שישיבת ארץ ישראל הייתה ישיבה של גאונים שישבה אז בצור, ילדה מירושלים לצור, והוא מגיע לחיפה כדי לעבר בה את השנה, זאת אומרת להוסיף עוד חודש לשנה כדי שתהיה שנה מעוברת. למה דווקא בחיפה? אותה עיבור השנה צריך לעשות, אותו טקס של עיבור השנה צריך לעשות דרך בארץ ישראל, לא בשום מקום אחר. לאן הוא ילך? הוא הולך דווקא לחיפה, עיר, כי חיפה הייתה אחת הערים הכי משמעותית שקרובה לצור איפה שהייתה אותה ישיבת ארץ ישראל. אנחנו מוצאים בחיפה שיש בית דין שמכונה זקני גורן עגולה. זקני גורן עגולה זה ביטוי שמקביל לסנהדרין שישב בירושלים, זה רק מעיד על החשיבות של אותו בית דין של חיפה שישב פה. זקני גורן עגולה, יש פה בית ועד שנינה את ענייני העיר, העיר הייתה מוקפת חומה, על המספיס, היהודים בחיפה ייצרו מספנות. בקיצור, עיר מאוד מאוד משמעותית, אפשר להגיד השיא של חיפה בתקופה העתיקה. מתי כל זה נגמר? מתי מסתיים אותה תקופת זוהר של חיפה? אנחנו מגיעים לכיבוש הצלבני של ארץ ישראל. 1099, מגיעים גייסות הצלבנים, מסע הצלב, אם לא טועה זה השני, מגיעים מאירופה לארץ ישראל וכובשים את ירושלים. בשנת 1100 לספירה, הם מחליטים לכבוש לעצמם עיר חוף באזור הצפוני של ארץ ישראל. הם מתייעצים ביניהם, זה מתואר בכתבים שכתב סופר גרמני בשם אלפרד מאכן, שהוא תיאר את הסיפור של הצלבנים בהקשר של חיפה. הם מחפשים עיר צפונית ומחליטים דווקא לכבוש דווקא את חיפה. למה דווקא את חיפה? אומר נזיר, בכתבים של נזיר אלמוני שהסתובב פה באזור הצפון, הוא אומר חיפה היא הייתה מכונה עיר השטן או העיר האנטי-נוצרית, ודווקא היא הפריעה יותר מכל לדרך האלוהים, ככה הוא אומר. היא הכי הפריעה הצלבנים בארץ ישראל. כנראה שחיפה, שהייתה עיר כל כך משמעותית בחיי יהודית, הפריעה מאוד הצלבנים. זו הייתה עיר בעלת הזהות היהודית הכי חזקה בכל האזור, וזה מה שהפריעה הצלבנים, ודווקא אותה הם עשו לכבוש על הדרך. כמובן, זה גם קשור לזה שהם מוצאים עיר נמל, קשור לזה שבחיפה יושבים יהודים, ויהודים זה מאוד קל לכבוש את היהודים. ראינו מה קרה להם באירופה, הצלבנים הגיעו, הצלחו הרבה יהודים באירופה, לא משהו שיותר מדי קשה לכבוש אותו, ולכן הם מחליטים לכבוש דווקא את חיפה. ומגיעים לשנת באוגוסט, שנת 1100, וצרים על העיר. הם מציעים ליהודים להתנצר או להתנצר ולהיכנע או להילחם. היהודים עונים להם בהאי לישנה, התלוי לא נכנס לכאן, וכך גם תלמידיו. התלוי זה אותו האיש, ישו, לא נכנס לכך, וכך גם אתם תלמידיו לא תיכנסו לכאן, אנחנו לא מוכנים שהצלבנים, שאנחנו לא מוכנים להיכנע ולהמיר את דתנו לנצרות. והצלבנים מתחילים להילחם בחיפה, ובסיבוב הראשון של הקרב הם מפסידים. יש תיאור, אנחנו לא בסיור של חיפה עתיקה, אם זה בסיור של חיפה עתיקה הייתי גם מקריא לכם את זה במקור, זה קצת ארוך, אנחנו לא ניגע בזה כאן, אבל יש תיאור עליה של התבוסה העזה של הצלבנים, הבושה הגדולה שאחזה בצלבנים שהם לא הצליחו לכבוש את העיר חיפה שהגנו עליה היהודים, והם נשארים לצור על העיר במשך חודש. לאחר חודש הם מנסים שוב לכבוש את העיר, והפעם העיר נכבשת על ידיהם, ומגרשים, טובחים את היהודים וכובשים את העיר. כאן לפי רוב החוקרים נעלמה ההיסטוריה היהודית של חיפה, וחיפה הופכת לעיר צלבנית פרנקית. אבל יש חוקר, יכול להיות שנמצא פה, אני לא יודע, ככה אמרו לי, דוקטור מיכאל ארליך,
שכתב לפני כמה שנים מאמר על, על חיפה בתקופה הצלבנית, והוא טוען שהיהודים לא נעלמו אחרי אותו כיבוש צלבני של חיפה. מה קרה? חיפה העתיקה של היהודים נשארה באזור בת גלים, יהודים המשיכו לשבת שם, יהודים מעטים אומנם, לא חיפה המפוארת של פעם, המשיכו לשבת שם. חיפה הצלבנית, הצלבנים בונים במקום אחר, כנראה שכאן, באזור שנכנסים בו עכשיו, בגן הזיכרון. במקום קצת יותר גבוה, מעל הים, זה גם מתכתב עם כל מיני שרידים ארכיאולוגיים שמצאו למטה בוואדי סאליב. הוא טוען שאולי כאן, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו, באזור עיריית חיפה, קמה חיפה הצלבנית, בעוד שחיפה העתיקה נשארה באותו מקום. אבל בכל מקרה, לאחר הכיבוש הצלבני, עוברות כמה מאות שנים, מגיעים פה הממלוכים בשנות 1260 ומשהו, פחות או יותר, באים הממלוכים, מביסים את הצלבנים ורוסים את חיפה הצלבנית. ומאז אנחנו בעצם לא שומעים יותר על מקום בשם חיפה, לאחר כמה מאות שנים. אנחנו מדלגים קדימה, אנחנו כבר מגיעים לתקופה שאנחנו הולכים לדבר עליה בסיור הזה, התקופה העות'מאנית, 1517. אנחנו שוב מתחילים לשמוע על יישוב בשם חיפה באותו מקום, וזו של בת גלים, רמב"ם, החוף השקט. שומעים על זה שוב, הפעם זה כפר קטן ומוזנח, מלא הריסות, מקום חנייתם של שודדי ים ממלטה, שכאן הם פורקים את הסחורה שלהם. רוב התושבים כאן הם מוסלמים עניים. לגבי היהודים, אם חיו או לא חיו באותה חיפה של התקופה העות'מאנית, אנחנו נדבר כשנהיה ברובע היהודי למטה. אבל זאת חיפה של התקופה העות'מאנית של ההתחלה, של 1517. העיר הזאת היא קצת מתקדמת, כבר מתחילים להגיע יותר סחורות, אבל עדיין מדובר על כפר קטן ולא משמעותי. מתי כל זה מישהו שהוא תחת שליטה של כל מיני שליטים מקומיים, בית תרבייה הבדואים, או פחר הדין הדרוזי ששלט פה באזור הצפון בתקופה העות'מאנית, תחת כל מיני שליטים שבעיקר משתמשים בחיפה כדי לגבות מכס ממי שמגיע, מי שעובר באזור. מתי כל זה משתנה? בסביבות שנת 1760. נמצא פה בסביבה בדואי מאוד מפורסם, אני בטוח ששמעת עליו, דייר אל עומר, שליט הגליל, שהיה בדואי שבהתחלה הוא היה שליט מטעם העות'מאנים, לאחר מכן הוא מחליט להשתחרר מהשלטון העות'מאני ובעצם לייסד ממלכה עצמאית ולא לשלם מיסים לעות'מאנים. באזור הזמן הזה הוא קובע את מושבו בעיר עכו, לא רחוק מאיתנו, בעיר הבירה שלו. ויש לו בעיה לדייר אל-עומר, כי הנמל של עכו הוא כבר נמל, דבר ראשון הוא סתום כבר מפסולת של דורות שלמים שהשתמשו בתור נמל, כבר מאוד קשה לעגון שם, הרוחות של החורף מאוד מאוד חזקות, הנמל הזה מאוד קשה למעגן, הוא רוצה נמל שישמש את עיר הבירה של עכו. בנוסף, חיפה של אותה תקופה היא עיר שמאוד מאוד קשה שהוא שולט בה, זו עיר שמאוד קשה להגן עליה. מי שמכיר את האזור של בת גלים, מדובר באזור מאוד מאוד שיחסית לחיפה, הוא מדובר באזור שטוח ויהיה די רחב, לא כמו שער עיר שיותר הררית. האזור של בת גלים הוא אזור שטוח ומאוד קשה להגן עליו, גם אם תגיף אותו חומה, זה אזור פתוח שקשה להגן עליו. והוא מחליט עם כל הסיבות האלה לקחת חיפה ולהביא אותה מקום שגם ישמש אותה בתור נמל טוב לעכו וגם יהיה יותר קל להגן עליה. לכן יום אחד, בוקר אחד בשנת 1760, השנה המדויקת לא כל כך ידועה, וזה בערך האזור של הזמן, הוא מגיע לחיפה עם חייליו, וכמו שאומרים, בלי בגץ ובלי בצלם, מגרש את תושבי העיר, הורס את הבתים שלהם ולוקח את כל האבנים בבנייה משנית ומקים את חיפה במקום חדש לגמרי, 2-3 קילומטרים מהאזור הישן, ושם שם את התושבים חזרה. איפה האזור הזה? תסתכלו מאחוריי, לפניכם, מדובר על עיר התחתית של חיפה, איפה שהיום המגדל הגדול שבפני תושבי חיפה מכונה בניין הטיל, או בשמו הרשמי מגדל המפרס, שם זה מרכז העיר שבנה דייר אל-עומר מחדש במקום חיפה העתיקה. הוא מקיף אותה חומות, מי שיצליח לראות, זה קצת קשה בגלל החושך, אבל אפילו מי שישים פנס זה יהיה טוב. אוקיי, זו תמונה של חיפה שבנה דייר אל-עומר, אפשר קצת לראות את החומות, אוקיי, למטה. המצודה שנמצאת מעל העיר, בדיוק, עוד שאני אגיד את זה, מעל העיר שבנה דייר אל-עומר מכונה בורג' אל-סלאם, או מבצר השלום, או מגדל השלום, משהו כזה, זה מבצע שנועד להגן על העיר, איפה הוא נמצא בדיוק, איפה שאתם עובדים, אולי טיפה למטה, אולי טיפה למעלה, אבל זה האזור שבו בורג' אל-סלאם, משהו מקום שיהיה מאוד קל להגן על העיר. מצוין, תודה רבה.
העיר מוקפת חומה, כמו שרואים כאן, וזה העיר שבנה דייר לומר בשנת 1760. אוקיי, כולם ראו? כן. יכול להריד? רגע, אני אתן שנת לנסות פעם. מה היינו עושים בלעדיך? רואי שלם, מה היינו עושים בלעדיך? תמונה של בורג'ה אצלם יותר מקרוב, אפשר שוב את האור. אוקיי, יותר מקרוב. אוקיי, עוד תמונה של בורג'ה אצלם, בדיוק איפה שאנחנו עומדים. ומי שמכיר, יש כאן, הייתה כאן מרכזיית טלפונים שהייתה מכונה בורג', הרחוב שעובר כאן מלמטה, החיפאים שמכירים. לפני שקראו לו מעלה השחרור, קראו לו רחוב הבורג'. מה זה המבנה קיים? המבנה של המבנה הזאת קיים. אה, מרכזייה כאן למטה. כן, כאן קיימת, נכון, נכון, הבורג' לא קיימת. זה הכל קיים. זה עמד פה. זהו, באמת מאוד סיימנו. זה כמו את האתר הזה, תודה רבה. ומכאן בעצם דייר לא אמר שכל מה שהוא רצה זה להקים נמל לאקו בטעות, בכוונה, הוא הפך את חיפה, הוא בעצם פתח לחיפה אפשרויות חדשות במקום החדש, וחיפה, אפשר להגיד, הקצה את אקו שוק על ירך, במיוחד כיום, אבל גם בעבר הפכה לעיר המרכזית במקום אקו. בעצם העיר הזאת הולכת ומתפתחת, בין השאר בזכות התושבים שלה, הן הטמפלרים שמגיעים לכאן בשנת 1868, מפתחים את העיר, הן הכרמליטים שישבו כאן, הן היהודים והעליות השונות, והתנועה הציונית שמפתחים את העיר, העיר הזאת הולכת וגדלה. בשנת 1905, כשהטורקים בונים את רכבת החיג'אזית היום, רכבת העמק נפתחה על גבי אותה רכבת חיג'אזית שבנו הטורקים מחיפה עד לדמשק ומכה, הרכבת הזאת מאוד פיתחה חיפה, בעצם אפשר עכשיו להביא סחורות לנמל חיפה בצורה הרבה יותר מהירה, העיר מאוד מתפתחת. כשהבריטים מגיעים לפה בשנת 1918, אחרי מלחמת העולם הראשונה, הם מוצאים כבר עיר די משמעותית ודי מפותחת, ולכן הם מחליטים להקים דווקא פה את הנמל שנמצא ממש כאן מתחתנו, האזור הכי מואר בכל האזור הזה. נמל חיפה שהתחיל לבנות על ידי הבריטים, הופך את חיפה באמת לעיר המרכזית בצפון, לבסוף לעיר השלישית בגודלה. נמל אקו שהיה עד אז הנמל הכי מרכזי, הופך לנמל לייצוא אבטיחים, וזה מה שנשאר ממנו, וחיפה הופכת בעצם לעיר משמעותית בצפון. ודאי, נכון, ודאי. וכשערב מלחמת השחרור, יש פה כבר רוב יהודי, לא מוצק, אבל רוב יהודי די משמעותי, אנחנו נדבר על זה כשנה למטה בחיכר ההגנה. ובפסח, ערב פסח, שנת 1948, שנת תש"ח, חיפה חוזרת להיות תחת שיטה עברית כמו שהיא הייתה חיפה עתיקה לפני כאלף שנים. זה ככה בכללי, בסקירה מהירה, הסיפור של חיפה. ומה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה בעצם להכיר את ההיסטוריה של הקהילות היהודיות, זו הייתה סקירה כללית, להכיר את הסיפור של הקהילות היהודיות שחרו בחיפה, של דייר לומר, של דייר לומר, של הבריטים, קצת אולי אחרי קום המדינה, הכל היה כאן למטה, לפני שהוקמו השכונות היהודיות. זה מה שאנחנו הולכים לעשות היום, להכיר בעצם את הסיפור של הקהילות היהודיות בחיפה, של העיר התחתית. יש כמה שאלות מהירות? למישהו יש? כן. אני לידת חיפה. לא היחידה פה. לא היחידה, אבל תלוי באיזה גיל. נכון מאוד. נולדת בגיל אפס. לא. לגבי חיפה, אני מכירה את האזור הזה הרבה שנים, ורק על המיקום הזה, כדי לדעת, הגרמנים עזרו מאוד לטורקים מלחמת העולם הראשונה. הקימו כאן מערך של תותחים גרמנים, אחד כאן, אחד איפה שרמת הדר, ואחד כאן. אחד התותחים, כולם חושבים זה תותח נפוליאון, זה עדיין לא. אז אחת הדעות, והיה כאן גם מערך של צוללות גרמניות שהגיעו דווקא לכאן, ולא לאזור אקו, כי אקו כבר היה מאוד חדש. וסיפור קצר, בכל אופן, אי אפשר לשאול למה זה נקרא רחוב חסן שוקרי. אני בדיוק באתי להזכיר את זה. והעירייה כאן, שאני לא אמשיך עם הסיפור. אוקיי, דבר. כי כאן אני הייתי ילדה בת 12 וחצי, שמעתי את הכרזת המדינה מול הבניין של העירייה. מעולה. מעולה. תמיד כיף להדריך את חיפאים ותיקים שבאמת מכירים ויודעים. באמת מילה אחרונה לגבי המיקום הזה, גן הזיכרון נבנה בשנות ה-50 פחות או יותר. תקריא אותי אם אני טועה, שנות ה-50.
נכון? שנות ה-50 בעצם זה גן שמנציח את חללי חיפה שנספו במערכות ישראל, זה הגן הזה. עיריית חיפה, אולי חלקכם ראיתם אותה, זה קצת מוסתרת, במיוחד בחושך, נבנית פה, נכון, רוב חסן שוקרי שהיה ראש העיר של חיפה, אנחנו נדבר עליו קצת כשנהיה ברוב היהודי כי זה קשור לזה. זהו, העירייה נבנית, אגב, העירייה נבנית דווקא פה, באזור הזה, כי האזור שמתחתנו זה בשנות ה-40, זה האזור של בעיקר ערבים, האזור מעל העירייה, מעלינו, זה בעיקר שכונות יהודיות, זה היה חיכוך באותה תקופה בעיקר אחרי מאורעות תרצ"ב תרצ"ת, המרד הערבי הגדול, היה חיכוכים מאוד גדולים בין הערבים ליהודים, העדיפו להקים את החיפה דווקא באמצע, בין השכונות היהודיות לערביות, כדי שלא יצטרכו לעבור אחד בתוך השכונות של השני, יהודים מגיעים לעירייה, ערבים מגיעים מלמטה לעירייה, וככה אין חיכוך ועירוב. זהו, האמת שאני הייתי רוצה להתקדם, אבל אני כן רוצה שנקבל את הערכות. אז ברשותכם, אני אעשה טלפון קטן ל... הוא פה. הכל כבר פה. אוקיי, מצוין, אז אפשר לעשות את החלוקה ואנחנו נצא לדרך. יאללה. באמת על המדרגות ויש להם מקום בטבחה, מי שרוצה לעמוד לידי, אני ממש מפתח אזור ה... אוקיי, טוב, אנחנו מתחילים. בעצם כמו שאמרתי, אנחנו הלכנו בעצם על המתאר של חומות חיפה, לחומה הדרומית, רחוב שיבת ציון. בעצם עכשיו נכנסנו כביכול לתוך העיר שבנה דייר אל עומר. אנחנו ממש כביכול בתוך החומות, ותדמיינו ממש חומה מדרום לכם, החומה המזרחית. בכיוון שאני מצביע עליו עכשיו, לא רואים אותה, אבל היא פחות או יותר אחרי המבנה הגדול שעוד שנייה נדבר עליו, נמצאת הייתה החומה המזרחית, אנחנו ממש בפינה. שאותה חיפה של דייר אל עומר, כיום פאתי שכונת ואדי סליב, שנמצאת פה בהמשך, לכיוון מזרח. גם אולי אותה נזכיר בקצרה, אבל זה מה שחשוב לנו כרגע. עכשיו שאנחנו עומדים על חיפה שבנה דייר אל עומר, אנחנו עומדים על עיר שמחולקת לרבעים, כמו הרבה ערים עתיקות, כמו שאנחנו מכירים בירושלים, רוב היהודי, מוסלמי, ארמני, נוצרי, אז גם בחיפה הייתה מחולקת לרבעים מדרך הטבע. אנחנו נמצאים עכשיו כנראה באזור שבו היה בעבר מה שנקרא חארת אל יהוד, או רחוב היהודים, או הרובע היהודי, שזה כל מיני תרגומים, ממש באזור שבו הוא היה. ולפני שאני אספר שנייה על חארת אל יהוד שאנחנו נמצאים בה, או על רחוב היהודים, אני שנייה רוצה לדבר על היהודים של חיפה. הזכרנו, אני שנייה אחזיר אתכם אחורה, אמרנו הצלבנים כובשים את חיפה, טובחים ביהודיה, אבל ככל הנראה אותם יהודים נשארים לגור בחיפה העתיקה שהייתה באזור שבעת גלים במשך תקופה רציפה. איך אנחנו יודעים את זה? אנחנו יודעים על בית קברות יהודי שהיה בחיפה לאורך כל התקופה הצלבנית, בין השאר לפי עדויות נקבר בו הרמב"ן, לפי עדויות של תלמידו בעל תוצאות היצטה נקבר בו הרמב"ן, חלק מבעלי התוספות, אנשים מאוד חשובים באו להיקבר בחיפה, ככל נראה, גם בתקופה הצלבנית, ככל נראה מישהו גר שם ליד אותו בית קברות, כנראה שהיו יהודי חיפה. עד היום יש ציון של רב אבדימי. יש ציון של הרב דימי ויש ציון של הרמב"ן גם. באותו בית קברות. ויש ציון של הרמב"ן סמוך לבית הקברות היהודי. אני אוסיף לך את הרכבת בנו מעל כדי לא לפגוע. נכון, במערה. במערות זה באמת, נכון, בנו את הרכבת וכן, זה נושא לסיור אחר. הרמב"ן ככל הנראה סמוך למערת קבורה שנמצאת באזור שכונה שנקראת חיפה אל עתיקה, או בעבר שכונת תחנת הכרמל. ליד שכונת ואדי גלים. אני ממשיכים שוב, אזור של 1517, אנחנו שוב שומעים את חיפה, דיברנו למעלה. האם חיו בה יהודים באותה חיפה שהתקופה העות'מאנית לפני שדייר אל עומר מעביר אותה לכאן? ואני אקרא לכם כמה מקורות של יהודים שחיו כאן, נוסעים שבעצם הסתובבו באזור הכרמל. בשנת 1626 מסתובב פה נוסע שמתאר שיש בחיפה בית כנסת בנוי. בית כנסת בנוי. מה זה בית כנסת בנוי? כנראה בית כנסת שהיו בו יהודים. אז כנראה שגם בחיפה, חיפה שלפני שדייר אל עומר מעביר אותה, גרו בו יהודים. מה קורה אחרי שדייר אל עומר מעביר אותה, את חיפה, לכאן, לאזור של העיר התחתית? גם פה אנחנו שומעים על יהודים. לדוגמה,
אני אקרא לדוגמה, בשנת 1798 מגיע פה רבי נחמן מברסלב, מגיע לחיפה, אחד מגדולי תנועת החסידות, ואז התלמיד שלו מתאר, ובאו בערב רבי נחמן לפמלתו, ליל זכור ברית לעיר הקודש חיפה, ואז נכנס רבנו הקדוש לארץ הקדושה, וגודל עוצם השמחה שהיה לו באותו רגע אי אפשר לשאר במוח. ואחר חצות היום הלך למקווה ואחר כך לבית הכנסת, בית הכנסת של חיפה. אז גם רבי נחמן היה פה. גם יהודי בשם רבי מנחם מנדל מקמיניץ מליטא, שגם הוא הסתובב באזור, מתאר ככה את התושבים שלו, מגיע לפה יותר מאוחר, כבר בשנת 1833, והוא כותב ככה: משם הגענו לנמל חיפה, רק אין שם יהודים ממדינתנו, מליטא, רק יהודים הנקראים פרנקן. ויש להם בית הכנסת אחד, וגם אנחנו התפללנו שם, למרות שהם פרנקל, גם אנחנו התפללנו שם. אז כן, היו יהודים גם בחיפה של דניאל לא אמר. מי היו אותם יהודים? אז כן, כנראה יהודים רובם, לפחות שאנחנו מדברים על תחילת המאה ה-19, יהודים בעיקר מצפון אפריקה, מאזור מרוקו, אלג'יר, חלק מאזור טורקיה גרים פה. הרחוב הזה הוא רחוב היהודים, רחוב מאוד קטן, צפוף. הוא כנראה מתחיל פה והולך לכיוון העיר התחתית, לכאן שנלך בהמשך. יהודים קרים כאן גם די בעוני, אנחנו מדברים בהתחלה, אנחנו מדברים על כ-10 משפחות יהודיות בסך הכל, רק אחר כך זה הולך וגדל. אני רק אראה לכם למי ש... אולי מוגרבים, משפחת אלממי, חלקם באו... רגע, אני רק אראה לכם... חסן גם? אני רק אראה לכם למי שיצליח לראות תמונה של איך האזור היה נראה. אוקיי, יופי, פלס פה, מצוין. זה בעצם רחוב היהודים, הוא לא קיים היום. הוא לא קיים היום. החצי דלת, אם תצליחו לראות, יש שם חצי דלת, זה בית כנסת. זה הכניסה לבית הכנסת. אוקיי, עוד שנייה נסב לכולם, אל תדאגו. זה הכניסה לבית הכנסת. בית כנסת של יוצאי טיטואן שבמרוקו. היו בעצם כמה בית הכנסת בחרת אל יהוד. היה בית כנסת שנקרא אליהו הנביא. זה היה בית כנסת הראשון והמרכזי. היום אגב הוא נמצא בשכונת הדר ליד השוק. יש בית כנסת שנקרא אליהו הנביא, זה אותו בית כנסת שהגיע מפה מחרת אל יהוד. מה זה? רחוב סירקין. רחוב סירקין, ליד רחוב סירקין. כן, לא רחוב השמר, רחוב סירקין. היה בית כנסת ליוצאי טיטואן, היה בית כנסת ליוצאי איסטנבול. בהתחלה זה היה 3 בית הכנסת, עד שזה גדל. אז אנחנו מתחילים מדברים על יוצאי מרוקו וצפון אפריקה. לאחר כמה שנים מתרחשת בצפת ובטבריה רעידת אדמה, 1837 או 1837. רעידת אדמה מאוד חזקה, פרעות של דרוזים, מגיעים ומתחילים להגיע לפה גם אשכנזים, כבר לא, כבר יש כאן גם ממדינתנו, מגיעים לפה גם כמה אשכנזים ראשונים, בהתחלה לא הרבה. מתי היישוב האשכנזי גדל? יותר בעלייה הראשונה, הישיבה השנייה, היישוב האשכנזי גדל, אבל בכל מקרה מי שחי פה זה בעיקר יהודים ספרדים יחסית עניים. מה קורה לשכונה הזאת, לתוך הארץ אל יהוד? בשנת 1891, בני העלייה הראשונה מייסדים שכונה חדשה ליהודים מחוץ לחומות העיר חיפה. שכונה חדשה ליהודים, השכונה הזאת נקראת, לא תאמינו, נקראת הדר הכרמל. לא מדובר על הדר הכרמל שאנחנו מכירים, שממנה התחלנו, כי זו שכונה שנבנית בכלל בשנות ה-20 ולא בשנת 1891. מדובר על הדר הכרמל אחרת, שהשם היותר נפוץ שלה היה ארדל יהוד, אדמת היהודים. היא הייתה באזור רחוב אבן גבירול, יהודה הלוי של היום, למי שמכיר, קצת יותר מזרחית מפה. וגם שם גרו יהודים שיצאו מחרת אל יהוד, יהודים ספרדים ועניים. וכל זה משתנה בעצם כשמתחילים לבנות את השכונות העליונות היהודיות של חיפה, שכונת הדר כרמל בשנת 1920, שכונת נווה שאנן, שכונת אחוזה, שכונת ועד גלים. לאט לאט האזור הולך ונעזב. מי שנשאר פה בחרת אל יהוד זה יהודים שלא יכולים לעבור דירה, חייבים להישאר פה. מה קורה להם, לאותם יהודים? מגיעים פה עוד תרפת. היהודים נוטשים את האזור חרת אל יהוד, עולים לשכונות הדר, השכונות העליונות, הם חוזרים לפה אחרי הפרעות, אבל לאחר מכן, לפחות תרצב תרצת, הם נוטשים לחלוטין את חרת אל יהוד ובעצם ניטשת מיהודיה. וזה הסיפור, וזה סוף הסיפור של חרת אל יהוד. לאחר קום המדינה בשנת 1948 נערך מבצע
על ידי הצבא, מבצע הנדסי שנערך על ידי הצבא בשביל מבצע שקמונה. ובמסגרת המבצע הזה משטחים לחלוטין את כל אזור העיר התחתית של, של דייר אלומר ושל אחריו, כל המבנים ההרוסים שהיו כאן, בין השאר רוב חרת אליהוד גם נהרסים, ובתי הכנסת גם נהרסים, ובעצם כמעט לא נשאר זכר. חוסר מודעות, לגמרי חוסר מודעות, נכון? לא נשארו בתי כנסת, לא נשארו שום בתי כנסת, לא נשארו כמעט מבנים חוץ ממה שאנחנו רואים כאן. מה אנחנו רואים כאן? בעצם המבנה הכי מרכזי זה המבנה שנמצא מאחוריכם לפניכם, זה המבנה של בית אל פאשה, ביתה של משפחת אל חליל. מי הייתה משפחת אל חליל? זאת המשפחת של ראש העיר של חיפה, ראש העיר הרביעי בשם מוסטפה פאשה אל חליל. ראש העיר הרביעי של חיפה גר בבית הזה. היחס שלו ליהודים בכלל של משפחת אל חליל היה יחס מאוד אוהד, ולכן חרת אל יהוד מתפתחת גם ליד, סמוך לבית הזה, שוב, כי משפחה שמאוד אוהדת יהודים. מוסטפה בעצמו, ראש העיר של חיפה, נותן קרקעות לבתי הכנסת של היהודים, מפשר ביניהם בסכסוכים ביניהם לבין המוסלמים, מגיע לבקר אותם בחגים. בקיצור, יש יחס טוב, יחס טוב ליהודים, ולכן גם יהודים מאוד רוצים לגור ליד משפחת אל חליל. החתן של מוסטפה פאשה אל חליל זה חסן שוקרי, לימים ראש העיר של חיפה, שהרחוב שלו מונצח למעלה איפה שהתחלנו. תן לי להוסיף לך לבניין. רגע, רגע, עוד שנייה, רגע. חמם אל פאשה, אנחנו לא ניכנס אליו, אבל הוא נמצא ממש פה בהמשך. זה החמם המרכזי של בעיקר ערביי חיפה. ליהודים היה חמם אחר, בית מרחץ אחר, חמם קטן, שלא נשאר ממנו כלום היום. שם גם טבלו וכדומה, אבל זה החמם המרכזי, היה ממש פה. אגב, כנראה שמחוץ לחומת העיר, חומת העיר מה שעברו בין בית אל פאשה לבין החמם הטורקי. וזהו, מבחינת שאר הרבעים של חיפה, דיברנו על הרובע היהודי, הוא נמצא בתוך הרובע המוסלמי, כלומר זה רחוב קטן בתוך רובע מוסלמי מאוד גדול, שלידו, ליד הרובע המוסלמי, יש רובע נוצרי יותר קטן, נקרא חרת אל כניס, רובע הכנסיות, אנחנו נגיע אליו בהמשך. אז אמרנו שלושה רבעים, יהודי, נוצרי ומוסלמי, הרובע האחרון, אנחנו מדברים על ארבעה רבעים, זה רובע עירוני, מהר, איפה שאתה שרה, יבט השלטון והכלא הקישלה, אליו אנחנו נגיע כשנגיע לבניין הטיל או למגדל המפרץ. עוד שאלות? תרשו לי להוסיף, היה ניסיון של תיאטרון חיפה, היה ניסיון לתיאטרון חיפה, תיאטרון ואדי סליב, קראו לזה ואדי סליב, לעשות כאן הצגות כדי לחיות את המקום, אבל כמובן מהכרמל לרדת עם אוטו לכאן זה קצת בעיה וזה פשוט גסס. ניסו לעשות גם פאבים פה וזה לא הלך, אבל משהו יותר עד הפרעות, לא שומעים, עד הפרעות של 38-39, זה התקופה של אלכסנדר זייד. המקווה היחידי בחיפה היה באזור הזה. היו צריכים לרדת לכאן מהדה ברגל. אז הייתה תקופה שהרבנות של חיפה אישרה לטבול באור יום, מה שבדרך כלל מחכים לשקיעה, אבל גם באיזה מקום זה היה סכנת נפשות לרדת, ובעיקר את כל הדרך שראינו, ורק אז בנו את המקווה, מה שנקרא על יד גן שטרוף, שזה כבר סיפור. זה סיפור אחר. תודה. רגע, שנייה. יש בארות מים גם בחיפה עצמה. היו מקורות מים פרט למה שהיו יכולים להגיד. לגבי ועדי סליב, נכון, שכחתי מזה. שכונת ואדי סליב מתחילה כאן, זה גם שכונה של ערבים שבעצם יצאה מחומות חיפה. אגב, סליב זה צלב, למה יש שם נוצרי לשכונה ערבית מוסלמית? יש כל מיני דעות שמצאו כאן סלע שעליו צלב. אותו דעה של דוקטור מיקי ארדס שהזכרתי למעלה, אומרת שכיוון שזה בעצם אנחנו ליד חיפה צלבנית, אז הכנסיות שהיו פה קראו על שם הוואדי. מאורות ואדי סליב, לא ניכנס להם יותר מדי, בשנות ה-50 אחרי קום המדינה בעצם מגיעה עלייה מצפון אפריקה, שיהודים ספרדים משכנים הרבה מהם בוואדי סליב, שכונה שננטשה על ידי הערבים אחרי מלחמת השחרור. משכנים אותה פה, שכונה מאוד רעה מבחינת תשתיות, מבחינת מראה, שכונה מאוד מוזנחת. על רקע הזה של האפליה
מתרחשות בעצם מאורעות, מאומות של סביב עדי סליב, שמגיעות גם לשכונות יותר עליונות של מרכז הכרמל ולמעלה. תוך כדי המאומות, ככה משהו מאוד קשה שהיה באותה תקופה, מתכנסת ישיבת ממשלה בראשות לוי אשכול, שהחליף את בן גוריון, כדי לדון במאורעות. ואותו לוי אשכול אומר שלדעתו היה צריך, חבל שלא הקשיבו לו בזמנו, שהוא אמר שהיה צריך לנקוט במדיניות עלייה סלקטיבית ולא להעלות את כולם, את כל היהודים לארץ ישראל. לא נחמדים. כן, כן. לא, זה היה יותר מוכר. לא, לא, זה לא נחמדים, זה מה שגולדה. זה היה יותר מוכר. זה גולדה נראה לי. זה גולדה אמרה, זה מה שישקול. אז זה מה שהתרשש כאן. מה שעבד אצל ליב לאחר המאומות גם בעצם עוזבים רוב התושבים כאן. מה שקורה בעבד אצל ליב היום, יש מגמה שבין השאר של העירייה לשיפוץ של ואדי סליב, בעצם לפינוי בינוי, להרוס על הנייר, להרוס את כל המבנים, לא רק על הנייר, להרוס את כל המבנים, כמעט כל המבנים הישנים, חוץ מאלה שמיועדים לשימור, לבנות במקומם בניינים חדשים שיהיו מיועדים בעיקר לרוב האומנים, כגון מה שיש היום בעין הוד, נראה לי זה בעיקר הרעיון. כבר התחילו להרוס הרבה מאוד מבנים, כבר הקימו, לא רחוק מכפר, הקימו פארק מאוד מאוד יפה לדעתי, על חורבות של בניינים ישנים. כרגע ואדי סליב די בהתקדמות, הייתי אומר. בגדול יש נדידה מהמערב למזרח. הוא קפץ לעכשיו. מפה ימינה. סליחה, נדידה מהמערב למזרח? כן, ועוד היום... התיאטרון שאמרת, הפוך, נדידה מהמערב למזרח. התיאטרון שאמרת הוא פה בצד שמאל. כן. הבמה 10 של... הבמה 10? כן. הבמה 2 של התיאטרון? זה לא, הבמה 2 של התיאטרון זה בעצם הקומה העליונה. בדיוק, קומה העליונה של בית אל פשע, הכניסה היא מסביב. נכון? היא נסגרה בערך בשנת 2010. ועד היום יש פה שני פאבים כאן למטה ואחד בפינה. יש שאלות, המבנים האלה זה גם, המבנים שכאן זה מבנים ישנים של חרקת יהודה, המבנים שלמעלה זה מבנים שבאדי סליב שננטשו, ולגבי יש את הפרויקט של בינוי בינוי והשכונה החדשה, הם פשוט נטושים, הכל נטוש פה, כן, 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 בואו, השפה האחרונה ואנחנו צריכים להמכיר, איפה זהו? את לא שומעת, אז תשמעו, מלחמת השחרור מתחילים להגיע העולים החדשים האירופאים, אלה שהיו בקפריסין ומגיעים לחיפה. אין מרכזי קליטה. מארחים אותם משפחות לתוך הבתים, שני חדרים וכדומה, כמו המשפחה של אמא שלי. ואז אני זוכרת את עצמי כילדה בת 12 וחצי, 13 לא יותר, גם יורדת לבד מחוף יוסף במדרגות לחפש בניינים נטושים פה, מפני שלפני פסח האוכלוסייה ערבית בורחת דרך הנמל, כשבן דודי בא לספר לנו בליל הסדר תשמחו האוכלוסייה הערבית, ולא נמשיך עם זה שביקשו מהם לא להתפנות. אני זוכרת עצמי הולכת לכל הבתים. את הרכוש שלהם לקחו לרחוב נצרת, מה שהיום זה... חטיבת גולני. קיבוץ גלויות. כדי שהעולים החדשים במחירים נמוכים יוכלו לרכוש מהרכוש הנטוש, כמובן שאנחנו היינו מורי דרך, ובדודה שלי הלכה לגור כאן. מתי הגיעה העלייה הצפון אפריקאית? כשבנו שיכונים קטנים באזור של קריאת חיים לכיוון הים, עדיין יש שם מספר שיכונים ממערב לקריאת ים ולקריאת ים, ואז הם עברו לשני חדרים, ומאז באו מפונה או מתפנה מעברות הם שנכנסו לכאן. הטענה שלהם הייתה, וזה לא נתחיל עם פוליטיקה, נגד שלטון מפא"י. תודה רבה. מאילו מעברות הם הגיעו?
הייתה מעברה גדולה מאוד בחיפה בנווה דוד. טוב, אנחנו ממשיכים? בדיוק שהבאתי סיגרים נעלם. שלום. ברוכים הבאים לבניין עתיר, קריית הממשלה, שם יצחק רבין. אפשר להגיד, נראה, אם אני לא טועה, זה המגדל הכי גבוה בחיפה, 137 מטרים, כולל האנטנות שלמעלה. בלי האנטנות, אז יש לי המגדל של חברת החשמל שיותר גבוה, אבל עם האנטנות הוא עובר את חברת החשמל. בעצם זה מבנה שנבנה בין 99 ל-2002. בונים את כל הקומפלקס הזה, כולל את הקשתות שמתארת תמונות, אחת מהן אגב ראינו, ראיתי לכם למעלה, כמו של חיפה בעבר, מושבה גרמנית, חיפה עתיקה, תמונות כאלה ואחרות, בגלל הריבוי האנשים לא יכול להתעכב עליהם, זה באמת לא המקום, אבל מי שראה זכה. סתם אני אעיר בציניות, שאני לא יודע עד כמה זה חכם משנות 2000 שהיו מהצפון כל כך ידוע להרכז את כל משרדי הממשלה למקום אחד ולשים מין תמרור כזה. אנחנו נמצאים פה ופשוט לחכות שיתווכו את האזור במדויק, אבל... לקרוא לו עטיל, זה לגמרי. אבל לא, עטיל, השם הראשון. מה זה חסה פה? זהו, הם רוצים למשוך את האש מהאמוניה. אבל הוא מצולם בערך כמו הכותל. כן, כן, לגמרי. זהו, אנחנו בעצם נמצאים במרכזה של העיר חיפה שדייר לא אמר כאן. כאן היה מרכז העיר, מצד שמאל עברה החומה המזרחית, שאתם לא, כמובן לא נשאר מן הכלום, החומה המערבית מצד ימין. כאן מתחתנו רחוב העצמאות שבעבר, אני בטוח שרובכם יודעים, שבעבר הוא היה בכלל ים, רק הבריטים לאחר מכן, אנחנו נדבר על זה עוד מעט שנדבר על נמל, אבל החומה הצפונית בעצם עברה ממש על חוף הים, אנחנו במרכז העיר. מה עמד פה בזמן דייר אל עומר? דייר אל עומר בונה פה סריה, מבנה שלטון ממש במקום שבו אנחנו נמצאים, פחות או יותר. בואו לזה מבנה השלטון שלו, אחד המבנים הגדולים בעיר. איך הוא היה נראה? טוב, יש כאן אור, אני אנסה להראות לכם. זה התמונה הכי למטה. זה הסריה של דייר אל עומר, התמונה התחתונה. אוקיי. תראו, אתה שדה הרי לא אמר שאומר לך כאן ממש במרכז. זה צילום? זה צילום, אם אין לו טעה, כן. צילום עוד ישן. מה היא במרכז? כאן זה הסריה. בעצם הסריה של היום, כן, קטע משלה זה הסריה, מבנה השלטון, אותו דבר. מה קרה לסריה בעבר? עד לא מזמן, עד לפני כמה עשרות שנים הוא היה קיים. המבנה בעצם, אפשר להגיד, הכי עתיק בחיפה, ממש מתקופתו של דייר אל עומר בעצמו. אז הייתם חושבים שעיריית חיפה או המועצה לשימור מבנים תשמר אותו, מבנה בכוח עתיק. אבל מספר אלכס כרמל, אחד מחוקרי העיר חיפה, שהוא הכיר את הבניין הזה, ויום אחד הוא רצה לצלם את הבניין הזה. כן, לצלם את הבניין, הוא כבר לא רוצה הרבה זמן, והוא יורד לעיר התחתית כדי לצלם אותו והוא לא מוצא אותו. ואומרים לו שנציגים של חברת עמידר הרסו את הבניין. אז רק כרמל מספר, טוב, הלכתי, בוודאי הייתה איזו שיבה מספיק טובה להרוס את המבנה של הסריה. הלכתי לחברת עמידר לראות למה עשו את זה, למה הרסו את המבנה העתיק הזה. אז הם מוציאים לו, בחברת עמידר מוציאים לו את תיק ההרס, את התיעוד של ההרס של הבניין, ושם הוא מוצא שמישהו שירבט בהערת שוליים כזה בצד, אולי יש ערך היסטורי לבית. אומייגאד. וליד אותה הערה, מילה אחת, אין. לא יכול להיות. מה עם מנהל השימור? איזו דואל. מתי זה היה? נכניס שם העץ. מתי זה היה? מישהו כתב, כבר כן היה שימור. וכך, מה זה רחוק? מתי זה היה? יהודי. איזו שנה זה קרה? מתי זה היה? אני חושב שנות 50 או 60, משהו כזה. משהו כזה. היום זה בלתי אפשרי. אז מישהו שירבט אין לבניין, וכך לא נשאר זכר לאחד המבנים העתיקים ביותר של חיפה החדשה שדייר אל עומר. צערי. טוב, מילה על הנמל שנמצא כאן מתחתנו, מאחוריי, מאחוריכם. נמל שבהתחלה אותו בונים אותו הבריטים. כמו שאמרנו, הבריטים מגיעים... פלמר. כן, זה פלמר, נכון? הבריטים מגיעים
לעיר שהיא יחסית מפותחת, עיר עם הרכבת, עיר שהטורקים כבר התחילו לבנות בו מזח רציני. הם מחליטים פה לשים את המרכז האסטרטגי שלהם בצפון, ולכן הם מחליטים לבנות בו את הנמל. לשם כך הם רוצים שני דברים. דבר ראשון, להעמיק את חוף הים כדי שהשכינות הכיתור הגדולות יוכלו להגון בו, דבר ראשון. דבר שני, הם רוצים קצת להרחיב את השטח המישורי של העיר התחתית, שהייתה מאוד צרה. לכן מה שהם עושים, הם חופרים את קרקע הים ומייבשים את החלק הרדוד שלו שנמצא בשולי העיר. כיום אותו חלק נקרא רחוב העצמאות, בעבר היה נקרא רחוב המלכים. רחוב המלכים, אגב, למה רחוב המלכים? ככה סיפר לי יהודי ותיק חיפאי, היהודים רצו שיקראו לו על שם המלך דוד, ערבים על שם המלך פייסל, הבריטים על שם קינג ג'ורג', וככה נוצרה דרך המלכים. השקט בבית. זהו, האמת שאני לא יודע אם רואים את זה מכאן. המסגד, כן, רוצה לדבר על המסגד. רואים את הראש שלו, רואים את הראש שלו. אוקיי, באזור הזה מישהו רואה מבנה מחודד מסגד? רואים את המנהרת. קרוב, זה לעץ. כן, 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 מצוין, איך מצוין, רואים, אוקיי. אוקיי, מסגד, המסגד הזה נקרא מסגד אל זעיר. זה מסגד גם שבנה דייר אל עומר, זה המסגד הראשון של העיר חיפה. שם עמד השער הצפוני של חיפה, שער לכיוון עכו, וכך הוא נקרא גם שער עכו, ממש באזור הזה. העיר בכלל התחילה שם, ליד המסגד. שער האזור, מוקף חומה, עוד לא היה מיושב, הוא היה בעיקר שטח חקלאי. לאט לאט המבנים הולכים ונבנים מערבה, והאזור החקלאי עובר החוצה. ככה השטח גדל. המסגד הזה מפסיק להיות בשימוש כשבונים את מסגד אל-ג'רינה, שאנחנו נגיד עליו ממש עכשיו. מסגד אל-ג'רינה, המסגד הגדול, שהוא הופך להיות המסגד הראשי של ערביי חיפה. עד שזה עובר כיום למסגד אסתיכלאל, שנמצא בוואדי סאליד, ממש קרוב לאיפה שהיינו, איפה שאנחנו היינו, שם גם באזור הזה נמצא בית הדין השרעי. שרעי. שרעי. של היום. המסגד הזה, רצו להרוס אותו, עד האום זה הגיע. נכון. בגלל זה הוא נשאר. היום משפצים אותו. עד היום הוא היה מוזנח, היום מתחילים לשפץ אותו. בגלל זה עשו את הסריה. מה זה? זה מחלה להרוס פה? כן, כן, רק עושים. ההורים שלי עולים, עוד לא היה... לא, הנמל, הם עוד עולים ב... אוניות, מה שהיום אנחנו קוראים חוף שמן, שעוד מעט יפך נמל, לך ב-34. אחותי עוד זוכרת איך זרקו אותה לסירות של ערבים, כמו סכמה, אל החוף. לא היו מרכזי קליטה בחשבון, איכשהו לאיזה... בבת גלים לקחו אותם לאיזה... לתמחוי או משהו כזה, עד ששכרו חדר לחנות, והחדר האחורי, שם נולדתי. זאת אומרת, שלא יכולים גם לזכור גם חדרים הביאה לי ואת הרצל פינת הרנזרות. היו גם כאלה שהגיעו שאפילו את זה לא קיבלו. הוא לא קיבלו, עבדו שום דבר לא קיבלו. באו, גם כאלה שלא היה להם עבודה. ועם נושא הבורגנים בחיפה זה סיפור נפרד. כל מי שעבד מ-8 בבוקר עד 10 עד 8 בלילה הוא היה בורגני, כי לא היו לו זכויות של ההסתדרות. אבל לא היה לו קופת חולים, זה כבר גם כן סיפור של חיפה בקיצור. עכשיו, בבקשה, מיד ברגע שהגיעו, ראשונים היו דווקא עלייה מרומניה שהגיעו מיד פינו את קפריסין, זה בין הראשונים. ב-49 מה זה, היינו יורדים עם נגיבה לפה. גם ירדנו לשכונות שעולים חדשים נכנסו לחליסה, לסטנטון, שהיום זה מעלה השחרור. כן, היינו יורדים לבכות להם, ללמד אותם שוב שירי ארץ ישראל, אז זה חלק מקליטת העלייה. עכשיו, מה שחשוב, מה שנשאר מהמגדל, אני יודע, אתה יודע, היום נשאר שם חסד מגלת חסד, של ערבים ונוצרים, כי שם הם נותנים מזון לאלה מהאוכלוסייה הערבית
וסמים פה מאוד נמוכים, זה נקרא שערי החסד, והם עד היום, הם בחלק ממה שישראלים בעצם לומדים הרבה מהם. עד עכשיו האוכלוסייה הערבית חוזרת מהכפרים הבדואים לאותם אזורים שהתפנו במלחמת השחרור לכיוון הים, באו העולים החדשים קודם, האירופאים אחר כך הזה, והיום לאזורי חליסה וכדומה, ויש בעיות שלא ישמעו, שערבים מחליסה מתלוננים שיהודים אתיופים מתחרים איתם על קניית הבתים שם, כי זה בתים יותר ראשונים, ממקור ראשון. הייתי רוצה להוסיף את השאריות שלהם כדי שלא יצאו לחזור, מכיוון שהיו פה תוכנים של ימאים, אני לא יודע היום. כן, היום אין ימאים. זה טעות רחוב המלאכים. נכון, המלאכים. טוב, אנחנו יורדים. עבר זמנו. שהשר של הנמל היה... תראינו בדקת שלא נשארו, אבל מתגידים יחדיקיות נשארו. זה לא, כאילו אני אומר זה בצינות, אבל באמת הבתי כנסת של חיפה, של חלת אל יהוד, היו, מה זה, זה לא בית כנסת, זה היה חדרים בתוך בתים קטנים, לא היה ידוע שזה היה בית כנסת בכלל, פשוט הרצו את הבתים, לא היה מבנים כמו של היום. בסופו של דבר מדובר על יהודים די עניים, שלא יכולו להרשות לעצמם לבנות בית כנסת כמבנה, אלא בתוך בית, ולכן הרצו אותם בשביל לדעת שמדובר בבית כנסת. אנחנו נמצאים במסגד שנקרא אל ג'רינה, הגורן בעברית, או המסגד הגדול, או מסגד אל נאצר, שמסגד הניצחון, מה הסיפור שלו? יש לנו את המסגד שראינו במדינת הטיל, המסגד אל זעיר, המסגד שדאי אל עומר, שמגיע לפה האדמירל חסן פאשה אל ג'ריאלי, אויבו של דאי אל עומר, יחד עם משה לאקול הקרד, אחמד אל ג'דאר, הם מנצחים בעצם את דאר אל עומר וכובשים את חיפה, ולזכר אותו ניצחון, אותו אדמירל בונה את המסגד, קורא לו מסגד הנאצר ומסגד הניצחון. זה קורה בסוף המאה ה-18. המגדל השעון שאתם רואים הוא לא חלק מהמסגד, זה לא המנרת, כי המנרת זה המקום שממנו קורא המואזין, זה לא המנרת של המסגד, המנרת של המסגד נהרס אחרי מלחמת השחרור. המגדל השעון זה מגדל שעון שנבנה כחלק מהרבה מגדלי שעון שנבנו בארץ ישראל, אתם בוודאי מכירים, ביפו ובאקו ובירושלים שכבר לא קיים היום, בצפת ובשכם ואולי גם בנצרת ובעוד מקומות בכל הרחבי האימפריה העות'מאנית. זה מגדלי שעון שבנה הסולטן הטורקי עבדול חמיד השני, בדיוק לזכר 25 שנה לשלטונו. יש כתובת, מה שמעל השלט עם הכתוב הירוק, יש עוד כתובת שלא רואים מה כתוב שם, בעיקר בגלל החושך, ריבוע כזה, בו כתוב חג לרגל שעברו 5 שנים אחרי 20 שנה, החלה השנה המאושרת שביטויה הנאמן יחי הסולטן עבד אל חמיד, לזכר 25 שנה לשלטונו. הכתובת, השנה שחקוקה על השד הזה, זה שנת 1316, שזה שנה מוסלמית, אג'רית, בדיוק. המקבילה שלה, וזה 1898 או 99, זאת אומרת, שאם שאר מגדלי השעון יבנו בשנת 1900, אז כנראה זה הראשון שנבנה בארץ ישראל. כנראה זה המגדל הראשון שבונים. צילום מעניין, למה אני אביא אתכם לפה בכלל, מה זה קשור לסיפור היהודי של חיפה, למסגד מוסלמי? צילום מאוד מעניין, ציור בעצם, שבשנת 1905
מראה על החלון העגול שמעל הכתובת היה פעם לא שעון, אלא סמל שכיום הוא סמל יהודי, על איזה מגן דוד. כמו ויטרש כאלה? כן, כולם יראו, כולם יראו. ויטרש, פה. מה ההסבר לשמור? רגע, עוד שנייה נדבר, קודם כל שכולם יראו את מגן הדוד שנמצא על המסגד, על המגדל השעון. והשאלה שנשאלת זה באמת מה עושה מגן דוד שלפחות כיום הוא יודע כסמל יהודי על מסגד מוסלמי. אני חושב שכולם זהו. אז יש טענה שאומרת כן, מה אתם רוצים? זה בסך הכל מדובר על סמל שיש אותו בהרבה מקומות, גם בהודו וגם במזרח, גם על כנסיות וגם על מסגדים אחרים. עוד כן, גם כאן שמו מגן דוד אדום. אולי עכשיו יחסית מהרהורי ליבו. לא, זה לא צייר, זה צילום. זה ציור או צילום? אם אני לא טועה, האמת שאני לא בטוח, אני לא בטוח מה זה. זה נבטחה נראה לי כמו ציור, אבל יכול להיות שזה צילום. זה צילום, זה צילום, והם ציירו על זה לצאת צבע על הפרסם. אוקיי, בסדר. אז תשובה אחרת שככה אני מעלה השערה, שלא היה נכונה, מי שבנה את המגדל בפועל, כלומר מי שעורה על בניית המגדל, עבדול חמיד השני, מי שבנה את מגדל השעון, זה היה מוסטפא פאשא אל-חליל, מיודענו מחרת אל יהוד, אוהב היהודים הגדול. אולי, אני מעלה השערה, אולי הוא הוסיף את זה בתור איזושהי מחווה לאוכלוסייה היהודית שחיה בעיר, או שלא שתי הסיבות נצחונות, גם סמל יפה וגם לא מפריע לאף אחד, כי יש כאן איזושהי אווירה שכן העדה לאוכלוסייה היהודית. אז שוב, אני לא באמת יודע למה יש כאן מגן דוד, יש כל מיני סיבות. מה שאני כן יודע, מה שאתם בטח יכולים לנחש, זה למה הורידו אותו. יש משהו משותף לכל השעונים שנעלמים מהמבנים? אם יש משהו משותף לכל השעונים שנעלמים מהמבנים, לא נראה לי. גם בירושלים בשער יפו. נכון, אני לא נראה לי, לא נראה לי. יש כאן שעון אחד שנשאר, לא רואים בחושך. רוב שלושת השעונים לא קיימים, אבל שעון אחד נשאר. מילה לגבי המבנה. המבנה כנראה לא היה מסגד במקור, אלא כנראה שהיה כנסייה לפני זה, כן? כי מבחינת גם הכיוונים, לדעתי הוא פונה לכיוון, האורך שלו זה כמזרח מערב ולא... כן, לכיוון מזרח, לא לכיוון מכה. לכן משערים שזו כנסייה בעבר, שאחרי זה המוסלמים הפכו אותה למסגד. המנהרת, כמו שאמרנו, לא קיים, נהרס למלחמת השחרור. זהו, שאלות, לפני שאנחנו ממשיכים. למה שעון? התחילו עם השעונים באזור, באימפריה הטורקית די מאוחר כריכוז שלטוני. לפני זה שעה לא הייתה שעה, מצאת החמה, צאת האשכה. ובכן, ברגע שיש שעון, שעון פירוש הדבר סדר איזשהו ארגון. והתחילה השפעה גרמנית, לא לחינם במלחמת העולם הראשונה היה קשר עם גרמניה, גם השעונים עצמם הובאו משם. אני כבר לא מדברת על אטאטורק, שזה אחר, הסיפור אחר כך. אבל ההשפעה שהיא תהיה אירופה, מעטים היו, מי שהיחידים שעוד אחזו קצת שעונים זה הטמפלרים. לא רק. מילה אחת לגבי מסגד אל-זעיר ששכחתי להזכיר קודם, הזכירה לי בגלל עניין של סדר וארגון, סיפור משעשע מאותה תקופה, התקופה העות'מאנית. בעבר היו מרכזים במסגד אל-זעיר את כל המכתבים שהיו מגיעים לחיפה, יש שם הרימה של דברי דואר, הפקיד הטורקי לא ידע באמת לקרוא ולראות לאן זה מגיע, פשוט זורקים שם וכל מי שהיה לדואר היה בא ולוקח. יום אחד מגיע אורח מאירופה לבקר את משפחתו אשר בחיפה, והוא מגיע, המשפחה שלו רואה אותו וכזה, מה אתה עושה פה? לא אמרת לנו שאתה מגיע. אז הוא אומר להם, מה זאת אומרת? שלחתי מברק לפני שהגעתי. אמרו המשפחה, לא קיבלנו שום דבר. אז מגיע אותו אורח לפקיד הדואר הטורקי, שואל אותו, מה זה צריך להיות? שלחתי פה מברק? איך הוא לא הגיע? אומר לו הפקיד, לא הבנתי. אם אתה בכל מקרה התכוונת להגיע, למה אתה שולח מברק? זה ככה סיפור משעשע, עניין של סדר וארגון והאימפריה. זהו, אנחנו ממשיכים לכיוון כיכר פריז. שימו לב שהרחוב שאנחנו הולכים בו, זה היה רחוב מרכזי, זה היה רחוב השוק, זה היה מרכזי, זה היה שוק.
ממש לא נהיה כמו שזה היום, זה היה קליטה קטנה ותשופה, שהיו לו עובדים בעבוד רוצים את הסרט, אפשר אחר כך בקשור זה אני מלא את ביוטיוב עולה ביוטיוב של האנשים טוב, שאנחנו נמצאים עכשיו בכיכר פריז חבר, חמרה או חמרה אוקיי? בעצם, אם אני שוב חוזר את התקופה העותמאנית, אנחנו נמצאים בקצה השני של העיר חיפה. שימו לב, עיר מאוד מאוד קטנה, שאנחנו מדברים על העיר הישנה, מתחילה במסגד הזה שראינו מבניין עתיד, מסתיימת פה. מסתיימת פה, פעם הייתי בילדים, ספרנו בדקות כמה זמן לקח לנו ללכת מקצה אחד לשני, יצאנו כשש דקות הליכה מקצה אחד לשני, עיר מאוד מאוד קטנה. כאן בעצם עמד השער השני של חיפה, שער יפו, שפנה לכיוון יפו. הרחוב שעליו הלך, הרחוב הראשי, רחוב השוק, רחוב נתן זום של היום, היה בעבר נקודי הרחוב יפו, רחוב יפו גם המשיכו פה, הרחוב מתחיל רחוב יפו, כי זה בעצם דרך הים, דרך הים שהלכה, המצפון לדרום, לכיוון יפו, לכיוון מצרים, ממש עבר פה, ולכן גם דייר אלום, מערכי סיבות העיר דווקא פה, כדי לשלוט על הדרך שהולכת לארפו, אין דרך שהולכת אנחנו נגיע, שאלו למה דווקא כיכר פריז, אנחנו נגיע לכם. נולד כיכר חמרה, למה חמרה? עוד אמרת את שום מספקת, כנראה שזה קשור לאדמת הקרמל, שזה קשור לאדמת חמרה, לא מבין את השם הזה. בכל מקרה, בעיסן במקום המחלקים בעצם הייתה התחנה המרכזית של חיפה, פה עמדו העגלות שהשאירו נוסעים מחיפה לעכו או דרומה. שוב, תמונה שיכול להעיר, תמונה לא כל כך ברורה, אבל אפשר לראות את העגלות שנמצאות בכיכר. אני אלך שנייה לכל הכיוונים, אוקיי? אנחנו ממש, זה ממש מצולם פה, יום של היום, בעיקר של עגלות, התחנה המרכזית של חיפה ממש הייתה פה. מי שילך למרכזיית הכרמל, בערך מהמרכזייה לכיוון הרכבת, יש שם תמונות. יש גם תמונות. בדיוק, נכון, על הקירות של התחנה המרכזית חוף הכרמל, יש תמונות כאלה ואחרות של כל מיני תחנות מרכזיות בחיפה. הראשונה בעצם הייתה פה בכיכר חמרה, בכיכר פריז של היום. חגי. כן, שאלה. כן, כן, כן. התקופה, כמו משפט המחל, בוודאי. אבל גם היה לפני זה. מדוע פריז? אוקיי, נכון, עכשיו למה פריז? זה הפער מחמרה לפריז. אנחנו... כן, כן, זה שם שמזלות. זה גם המזלות. ומי שרואה, אגב, שנייה לפני שנגיד למה זה פריז, יש מעליכם את דגל ישראל מצד שמאל שלכם ומין שלי, וצד השני אתם לא רואים, זה דגל צרפת. אוקיי, אם אחרי זה שנקום וקצת נתקדם, נראה שזה דגל צרפת. למה פריז? הנקפות קדימה, שנות ה-50, מתחילים לבנות את הרכבת התחתית הראשונה והיחידה עד כה במדינת ישראל, על עוד הכרמלית או הכרמלית בלשון העם. התחנה הראשונה נבנית פה על ידי חברה צרפתית. בדיוק באותו, גם בדיוק באותם שנים, מתחילה התחממות ביחסים בין צרפת למדינת ישראל, ולכן כמחווה לצרפת ולעשות את החברה הצרפתית, הכיכר משנה את שמה לכיכר פריז. גם מבחינת הייצוב של הכיכר, זה סדרות שדומות לפחות, ככה רוצים להגיד, שם זה ליזה, שם זה ליזה בצרפת, גם מבחינת, לא אני אומר, זה לא אני אומר. גם מבחינת הייצוב של פנסי רחוב והדקלים וכדומה, ככה כך רוצים להגיד, עכשיו עשית את הקריט דיפלומטית. מה שתגידו, מילה על הכרמלית של היום זה... רגע, ב-56 מלחמת סיני. מלחמת סיני היה פרס עליו השלום, יצר, היה במשרד הביטחון, והוא יצר את הקשרים האחרים עם צרפת, כי רצו להחזיר... רצו מלחמת סיני, 56, אוקטובר 56. סליחה, אנחנו
התחתנו 4 שבועות לפני כן, עשו חשבון. עכשיו, פרס היה אז מנכ"ל משרד הביטחון, ומאחר שלצרפתים היה עניין עם תעלת סואץ, ולאחר רצה להלאים לעצמו את תעלת סואץ, הוא היה עניין של פרס ליצור את הקשר עם הצרפתים. זו הייתה תקופה, תור הזהב של יחסים, בזכותו של פרס הוא למד גם צרפתית אז, ולכן הוא נתן את הזיכיון לכיכר, זה נפתח על הכרמלית, זה נפתח ב-61-62. תודה רבה. אבל הכיכר הייתה אז נראית אחרת. הכיכר, כן. כן, לא מזמן. לא דקלים. הכיכר שינתה את צורתה כמה וכמה דברים, פעם זה הכיכר. פה היו קרקסים. רגע, רגע, שנייה, שנייה. למילה לקבי הכרמלית, לפחות כיום, זה כלי תחבורה שהוא מאוד מוגבל, כיוון שהוא מתחיל פה ונגמר, התחנה שלו היא רק גן העם במרכז הכרמל. לא מאוד שימושי לרוב תושבי העיר, אתה לא יכול, אנחנו אין חניות לכל אחד ליד כל אחת מתחנות הכרמלית, אז זה לא באמת אתה שם את הרכב שלך ועולה או יורד בכרמלית, גם זה לא מגיע כמעט לאף מקום רלוונטי בחיפה. גם רק לאחרונה בכלל קישרו את זה לכרטיס הרב-קו, לפני שקישרו את זה לכרטיס הרב-קו זה גם היה לא רלוונטי, צריך לשם בנפרד, אז במקום זה היה כלי יותר רוצה להיות תיירותי וגם לא מצליח לא תיירותי ולא תחבורתי. משרף הבונה. כן, משרף הבונה. סליחה, סליחה. הסיבות היו אחרות לי. הסיבות הדר זה ארון אחד. לא, לא, הסיבות. חגי, חגי. הסיבות היו אחרות לי. איזה סיבות? למה בנו את הכרמלית בצורה כזאת? מכיוון שאל תשכח שבשנות ה-60 עוד לא לכל אחד היו 3 מכוניות. נכון. שניים, רוב העסקים של העיר חיפה היה פה בעיר התחתית. גם לפני רחוב המלאכים, רחוב שדרות העצמות, היה עיקר העסקים של העיר, וכדי שאנשים שגרים בהדר העליון ובבוא הזמן בכרמל, בכרמל המרכזי, יכלו לרדת ביתר נוחות ולא להסתמך רק על האוטובוסים שהיו לו דיליג' נסי שנים. תודה רבה. אוקיי. זאת הייתה הסיבה. אנחנו עכשיו, מה שאנחנו עושים עכשיו זה, הולכים, חוצים את הכביש לכיוון בית הכנסת עידן, שם אני לא יודע כמה יוכלו להיכנס לשם, כי זה כנסת מאוד קטן, אז יכול להיות שתצטרכו חלק לעמוד מאחורה. יש שם שירותים, אבל יש שם תא אחד, אז באמת מי ש... אז מי שבאמת צריך... נספרים לפי הקיר. אז מי שבאמת צריך זה, מי שלא, שיתפק. נסיים את הקיום. רגע נכנת המרחב, נחזור שני אחורה לחיפה, יש מה שדאי לומר. חל הקליטה רוב הנוצרי. היינו בחרת אליהוד בדור הרוב המוקדמי, היינו בשביל בבניין עתיד, היינו במער, ברוב העירוני, כשהצהרי הקיש לי הכלב ולמדתי השלטון, עכשיו אנחנו נמצאים ברוב הנוצרי. מה עושה בכנסת ברוב הנוצרי? מכאן אתם בואו נתחיל את השאלה מה זה בית הכנסת הזה. בית הכנסת נקרא, בית הכנסת עידן, הוקם על שם רבי מחלוף עידן, מחלוף עידן רב של קהילה בתוניסיה, בתוניס. דרך אגב, למי שמכיר, יש ראש מועצת שדות נגב, נקרא תמיר עידן, הוא ככה במשפחה של אותו רבי מחלוף עידן שהיה רב בתוניס. אני אתחיל רגע מהתקופה החדשה, ב-1949 עולה לפה הקהילה הקומיסאית. חלקה מגיע לכאן, לאזור עלי תחתית, בדיסלים, ומחפשים בית כנסת לקהילה שלהם. הם עושים את המבנה הזה, מבנה טורקי, נטוש, שימש, לפני שהם הגיעו, שימש כסנדלריה, ככה לפחות טעם אחד היהודים הוותיקים שדיברתי איתו שהתחלף כאן, והם פשוט פרשו, כן, המבנה נטוש, אחד עושה את הכלום, נכנסו למבנה, וקימו בית כנסת הקהילה הטוניסאית. יש כאלה שרוצים להגיד שזה גם היה בכנסת עוד לפני זה עוד מזמן, די אלא לומר, לא סביר לדעתי, כי אנחנו גם לא באזור, אנחנו באזור חרית עדכנית, גם סתם תסתכלו על הכיוונים, אנחנו בכלל לכיוון דרום, בכלל לכיוון ירושלים, מבחינת המבנה, לא סביר לדעתי שזה היה בכנסת. ובכל זאת כיוון שאנחנו באיזה כנסת, שאולי יש כאלה שאומרים שהוא היה בכנסת יהודי עוד בתקופה של די אלא לומר, נספר לכם סיפור. שקשור לקהילה יהודית שגרה בחיפה עוד באותה תקופה. 1843, מגיע מיסיונר, קבוצה של מיסיונרים מסקוטלנד.
לחיפה, בראשם עומד מיסיונר בשם יוהאן וילסון. יוהאן וילסון מיסיונר סקוט. הוא כותב ספר על ארץ התנ"ך, משפט על זכות השם באנגלית, אפשר למצוא אותו באינטרנט, של יוהאן וילסון. והוא מתאר את מסעותיו בעולם וגם בארץ הקודש. והוא מספר שהוא מגיע לחיפה, נכנס דרך שער אקו, שאותו ראינו בבניין עתיד, במקומו, והוא מחפש את הקהילה היהודית. הוא מוצא אותה, מגיע לבית הכנסת שלה, מתחיל לדבר שם עם כמה יהודים. והוא מספר שבהתחלה אמנם דיברו אותו, אך ברגע שהוא התחיל לדבר על הדת הנוצרית, מיד קמה קבוצת היהודים ופנתה והלכה, לא הסכימה להקשיב לו. והוא כותב ככה, שמעולם בכל מסעותיו לא פגש יהודים עקשנים כמו יהודי חיפה. אז ככה... הוא לא היה בטבריה. זה ככה, אני קצת, מתחבר לי לסיפור שסיפרתי לכם למעלה, בגלל הזיכרון על היהודים של חיפה עתיקה, שלא הסכימו, שאמרו, אתה לא נכנס לכאן, ורק כמה חמידה, ומתחבר לי, יהודי חיפה, לא יודע אם היום, אבל לפחות בעבר, יהודים עקשנים, יהודים שלא מוכנים לוותר על אמונתם. ככה מתקשר לסיפור של בית כנסת, אולי עתיק, בעיר התחתית של חיפה. הסיפור המאוד עניין שדווקא שהמקום הזה שקהילת האתניסאית בחיפה בארץ ישראל קשור לשלט הזיכרון הזה שניתן לפני שאני מצביע. אני אקרא לכל מי שקורא את שלט הזיכרון שכתוב בו ליולי נשמת כ"ז ילדים, 27 ילדים ומילד ביניהם שנספו במטוס מעל נורווגיה בדרכם מתוניס לארץ ישראל 22.11.1949. יש לי רשימה של ילדים, כתוב את הגילאים שלהם, בין 9, בין 10, בין 12, בין 13, אלה הגילאים של אותם ילדים. מה זה הסיפור הזה? שסיפור מכונן, סיפור של קהילת במסאית שעלתה לארץ ישראל. אחד נותר בחיים. אני עכשיו אדבר על זה, נכון, אחד נותר בחיים, אני אדבר על זה. הסיפור מתחיל ככה, אחרי קום המדינה, שולחים שליחים של עליית הנוער לטוניסיה כדי לראות את היהודים שגרים שם. בעיקר יהודים שלא יכולים לעלות בעצמם מבחינה כלכלית. הם מעלים, מחליטים לעלות את הילדים, שמטרה היא שהעולים יעלו אחרי ילדיהם. הם מכשירים לצורך העלאה של אותם ילדים, הם מכשירים בית הבראה, כיוון שהילדים מגיעים מכל מיני מחלות שהיו אז בטוניסיה, הם מכשירים בית הבראה שנמצא בנורווגיה ואוסלו. מתחילה מביאים משם ילדים ממרוקו, העסק מאוד מצליח, הם עוברים וממשיכים לארץ ישראל, מחליטים להביא לשם גם את קבוצת הילדים מתוניסיה. ב-20 בנובמבר 1949, אומרים שני מטוסים הולנדים מתוניס לכיוון אוסלו ונורווגיה, לכיוון אותו בית הבראה, ועליהם ילדים, אותם קבוצה של ילדים, ו-27 ילדים, או 28, והמלווים שלהם. המטוס הראשון ממשיך בדרכו ומגיע בזמן למטוסו, המטוס השני עוצר בדרך כדי לתקן תקלה ומכשיר הרדיו שלו. לאחר מכן הוא ממשיך ליד שלו. הוא מגיע לאזור העיר אוסלו והטייס מדווח על ערפל, ערפל כבד שנמצא מעל נורווגיה. לאחר מכן עובד לקשר איתו, אחרי שהוא מדווח את זה, והמטוס נעלם. נערכים חיפושים באזור של יד אוסלו, אזור מושלג הררי. ואחרי כמה ימים, שלושה ימים, אני לא טועה, מוצאים את השרידים של המטוס וכל הילדים והילדים הרוגים, לא כולם. אחד נותר בחיים, קוראו יצחק אלל. יצחק אלל נותר בחיים שלושה ימים, בקור, שכל מה שהיה לו זה שקית תפוחים שאימא שלו הביאו לפני הטיסה. אלל. אחרי זה הוא עברת. אלל. והוא נותר בחיים, ילד קטן בן 9-10, מעלים אותו לארץ ישראל, הוא מתגורר בקיבוץ, או במושב שנקרא, ושאי מישהו יודע איך להגיד עכשיו, ינוב. יש שם אנדרטה. כן, בדיוק, נכון, יש שם אנדרטה, אז הוא גר בינוב, הוא נפטר בגיל יחסית צעיר, הוא בגיל 40, משהו כזה, הוא כבר נפטר. וכן, והסיפור הזה של אסון, זה נקרא אסון ילדי אוסלו, זה סיפור מכונן, לאחר מכן גם הופכים אותו ליום אבל רשמי במדינה, זה חל באותו יום של חללי מערכות ישראל, בד' באייר.
וזהו, זה סיפור מאוד קשה, מאוד מפעמים של הקהילה שנמצאת בארץ בכלל. אפשר לצאת הרבה פסקים קצת טוריסאים, אפשר לצאת את הזיכרון הזה, יש אנדרטה בינוב, יש אנדרטה בנתיבות, יש אנדרטה בנתניה, אם אני לא טועה. בקיצור, זה סיפור מאוד מאוד... הוא היה בן 11, יצחק. יש פה ילד בן 10, ו-9, ו-12, ו-13, זה אחים שלו. אתה רואה את הילד. כן, ואחרי זה הוא מעברות את השם שלו לאלי. זה הסיפור של גם של בית הכנסת הזה, וגם של אסטוניה דה אוסלו. שאלות? אוקיי, לגבי בית הכנסת כיום, בית הכנסת הזה ניטש אחרי שכל ההוקשר אתם עוזרת את זה, עובד יצליב והעיר התחתית. בית הכנסת ניטש. כיום יש קבוצה שמתפללים שגם אחרי השיפוץ שלו, אתם רואים, הוא נמצא ברמה יחסית טובה. מי שמתפלל פה זה בעיקר עובדים של לפיית הממשלה וכל המשרדים פה, הוא פעיל רק במנחה של ימות החול. זה הזמן היחיד שהוא מתפלל פה, ב-13:30, יש פה מנחה, יש פה איזה בחור מנווה שענה, משפט נווה שענה בחיפה, שהוא ככה לקחת לו את התזוקה של המקום, זה סיפור של נרות לבה, למי ששאל, פשוט... פשוט ליופי מבחינתו, אוסיף את זה. אז זהו, זה היום פעיל באופן חלקי ביותר, אבל זה גם משהו. עוד שאלות? מי זה ארון קודש משולש או אחד? ארון קודש יש פה שלושה, וזה תמיד שמשים מיכל, שמשים רק באמצעי. פעם אין פה ארוחות עוד ישנות, והתקופה של הגיעה לנוסייד, אבל חידשו ממש בחודשים האחרונים, חידשו את הפרוחות, פעם היה עוד פרוחות מעט. הרבה קהילות ספרדיות מלפני עשרות שנים, יש את השיטה הזאת של שלושה. כמה ארוחות, שהגיעו בית הכנסת דאקו, בית הכנסת... בית הכנסת פרסים למשל, אולי? בצפת כל העתיקים. בצפת יש שם כמה ארונות קודש. אוקיי, סבבה, אז אנחנו נתחיל לצאת ככה זרם, גם נתחיל לגרון פה, ונמשיך הלאה. כי בעצם אנחנו עזבנו את חיפה העות'מאנית, אנחנו כבר הגענו לחיפה של המנדט הבריטי. אנחנו בקרד... אבל עדיין קוראים לזה השוק הטורקי. עדיין קוראים לזה השוק הטורקי, למרות ש... זה כבר לא שוק. כבר הטורקי לא... השוק לא טורקי. בתקופת המנדט הבריטי זה בעצם היה מרכז מסחרי, שוק של תמוד העיר התחתית. ועבר כאן באמת שוק עם דוכנים, ירקות, פירות, מי שאני לא צריך לספר להרבה אנשים פה. היום, כיום הוא נקרא, או השוק הטורקי, או מתחם 21 החדש, זה עבר הצלחה ושישה, היום כבר יש כאן גלריות וקפה כאלה, ומנסים קצת לחדש את האזור. אבל אנחנו עושים כאן, זה סיפור מאוד מיוחד, שקשור לפה. תסתכלו, בבקשה מי שיכול, תסתכל למעלה, מעל הפחון הזה שנקרא מלא ויש מיוחסת, ובמין יש כזה חדר בולט, אוקיי? זה ארון קודש. זה כנסת. זה בית כנסת. זה בית הכנסת הסלוניקאי. סלוניקאי, שימו לב, כאן יש שלט אדום של הרחוב, אני חושב שאני מצביע, רחוב קהילה סלוניקית, זה הרחוב שאנחנו פותחים בו עכשיו. למה בקומה שלישית? למה יש כאן בית כנסת? ומה קשר לסלוניקאים, אני עכשיו מתחיל את הסיפור. הבעלים שעדו בנמל. בדיוק, רגע אמרתי את הסיפור, לטובת מי שלא מכיר ודבר. זה ניחוש היה. כל הכבוד, ניחוש נכון. אני אספר הכל על הסלוניקאים בחיפה. כשאנחנו בסביבות שנות ה-30 של המאה ה-20, אבא חושי, שהיה מזכ"ל מועצת הפועלים של חיפה, לימים ראש העיר. לפני כן, מזכ"ל מועצת הפועלים של חיפה, בעצם מועצה ששלטה בכ-90% מפועלי חיפה, בגלל אותו מועצת פועלי חיפה, או מפח, בראשי תיבות, נקראת חיפה חיפה אדומה. הוא רוצה, באותו זמן בנמל חיפה הבריטי, עובדים בעיקר פועלים או מאחורן או ערבים, אין שם פועלים יהודים, גם בארץ ישראל אין פועלים שמוכנים לעבוד בתור סברים, בתור סבלים בנמל. והוא חושב מה לעשות כדי לכבוש את העבודה העברית בנמל חיפה. הוא שומע שבסלוניקי שביוון יש נמל שבו יש עובדים יהודים, או אפילו עד כדי כך עובדים יהודים שהנמל הזה לא עובד בשבת. הנמל סלוניקי ביוון לא עובד בשבת בגלל הפועלים היהודים שעבדו שם. הוא מחליט לנסוע לסלוניקי ולשכנע קבוצה של סלוניקאים שתעבור לחיפה ותעבוד בנמל. הוא מצליח לשכנע קבוצה של פועלים לעבור לחיפה, הם עולים לפה עם משפחות שלהם, גרים בעיקר באזור של רחוב השומר, בחלק התחתון של הדר, והם עובדים בנמל. מדובר על עובדים מסורתיים או דתיים, ועל מנת שהם יוכלו להתפלל באמצע היום,
ובעבודת הנמל, לפעמים מנחי מיירים, בונים פה בית כנסת, פשוט שוכרים חדר פה בבניין, ומקים פה בית כנסת סלוניקאי. אבא חושי מבטיח להם שיבנה להם בית כנסת גדול ומפואר, בפועל זה לוקח הרבה מאוד שנים עד שהוא בונה בית הכנסת ברחוב אלנבי. ברחוב אלנבי, בית כנסת סלוניקאי של היום, בית כנסת גדול ומפואר ומטראז'ים, שווה ביקור למי שמצא שם בהזדמנות. עכשיו השאלה המרכזית היא, אם אותם פועלים סלוניקאים היו דתיים, שומרי שבת, לא עבדו בשבת בנמל, מה הם עשו פה בנמל חיפה? נמל בריטי בוודאי עבדו כאן בשבת, האם אבא חושי ויתר להם שלא יעבדו בשבת? אז הסיפור הוא שאבא חושי לא ויתר להם, כלומר אתם חייבים לעבוד בשבת, כי אחרת הבריטים לא ייקחו אתכם בתור פועלים, ואני רוצה לכבוש את העבודה העברית בנמל. ומתאר אברהם מרקנטי, היה מנהיג יהדות יוון, ציר תנועת המזרחי לקונגרס הציוני, הוא כותב ככה: עם התיישבותי בארץ, מצאה אליי משלחת גדולה בשנת 1934 של עובדי הנמל הסלוניקאים בחיפה, והתלוננה מרה על המצב הבלתי נסבל שבו הם נתונים. הם שיצרו בזמנו את שלטונות הנמל בסלוניקי לשבות בשבת, הוכרחו בארץ ישראל לחלל את יום המנוחה הקדוש. ולכן היה מאבק גדול כדי לשכנע את אבא חושי ותנועת הפועלי חיפה לתת לסלוניקאים לא לעבוד בשבת, זה לא עזר, ואותה סוגיה מגיעה גם לפתחו של הרב הראשי לארץ ישראל, באותו זמן הרב אברהם יצחק כהן קוק, ומספר, איך קראו לו, אחד ממועצת פועלי חיפה, אחד מהראשים שלהם, דוד הכהן, דוד קודן, איש ההסתדרות מנהגי פועלי חיפה, הוא כותב כך, הוא מגיע לירושלים, הייתי בירושלים עם אבי, מרדכי בן הלל הכהן הסופר, שייעץ לי, לך לרב קוק, שואל אותו את השאלה הזאת, מה לעשות עם העבודה העברית של הסלוניקאים בשבת. באתי לרב קוק, רבה הראשי של ארץ ישראל, סיפרתי לו על העבודה ושאלתי, רבי, באה אונייה בסוף השבוע, וצריך לפרוק אותה, מה נעשה? אמר הרב, תשתדלו לקבל עבודה בתחילת השבוע, למה אתם צריכים את המשמרת של סופה? שתקחו את המשמרת של יום ראשון. אמרתי, איננו יכולים לבחור את האוניות, כן, הבריטים קובעים, לא אנחנו. אמר, חילול שבת. אמרתי, אם לא נפרוק ולא נתין כל אונייה שיקצו לנו, לא תהיה עבודה ליהודים ולא יהיו יהודים בנמל. מה לעשות, מה יותר חשוב, ערך השבת או ערך העבודה העברית, הרב יענה לי. ואז הוא כותב ככה, כמובן הכל תיאור סובייקטיבי שלו. לא פסק הרב הלכה, אבל הפטיר יישוב ארץ ישראל חשוב. קיבלנו את דבריו כהיתר לעבודה בשבת, אם זה לצורך יישוב ארץ ישראל וכיבוד עבודה עברית. אני לא יודע אם לזה הרב קוק התכוון, אבל יכול להיות שכן, אני לא, באמת לא יודע, אבל ככה הבין אותו אותו דוד כהן, ואכן הפועלים המשיכו לעבוד בשבת לצערם. מחלוקת היסטורית איך זה הסתיים, הביוגרף של אבא חושי טוען שזה ככה קום המדינה, ניתנה אפשרות לסלוניקאים לא לשבות ביום השבת, מנהיגי סלוניקי של אותה תקופה טוענים שמה פתאום זה קרה הרבה לפני, המאבק הצליח, אנחנו שכנענו אותם והפסיקו לעבוד בשבת עוד לפני קום המדינה. מחלוקת היסטורית מה קרה בפועל, כיום הנמל עובד בשבת, אבל לא חייבים לפחות לחלל שבת למי שרוצה לעבוד בנמל. רגע, שנייה, שאלות, הנה שאלות קצרות. זה הקהילה היחידה מסלוניקית ששרדה את מלחמת העולם השנייה, כי היא חוסלה לגמרי, הקהילה הסלוניקית. אז מי שכאן שרד את המלחמה. רק אלה שעם החוש, שבאו מהפקוש. נכון. עוד שאלות קצרות, אנחנו ממשיכים. אז אמרנו שעזרנו את הטורקים, אנחנו במדינת הבריטי, ואנחנו כבר לקראת סוף תקופת השלטון הבריטי בארץ ישראל. כן, אנחנו בקיץ של שנת 1947, מנסה להגיע לארץ ישראל אוניית מעפילים בשם עליית אירופה תש"ז, או בשמה הלועזי, אקסודוס כמובן. היא נעצרת בחופי חיפה על ידי הבריטים. הפעם הבריטים, במקום לגרש את המעפילים לקפריסין או לעצור אותם לעתיד כמו שהם עושים בעבר, הם החליטו להחזיר את המעפילים לגרמניה. את זה את המעפילים של ספרד חזרה לגרמניה. התגובה הזאת של הבריטים מעוררת רעש גדול ביישוב היהודי בארץ ישראל, הפגנות, עצרות, שביתות רעב, הבריטים לא משנים את דעתם. ארגון האצ"ל מחליט לא להבליג על
רוסיה, על אותו החזרה של המפחידים לגרמניה, ומחליטים לעשות מעשה. הם מחליטים לבסס את מרכז הבולטת הבריטית באזור הצפון, בחיפה, שזה הבניין שנמצא כאן מעל הדקל, מרכז הבולטת הבריטית בחיפה, בכלל כל האזור הזה היה מרכז הבולטת הבריטית, אבל בעיקר הבניין הזה. כן, לנינגרד, בדיוק מה שאני קורא לנינגרד, היה אזור מבוסר מאוד, זה נראה כמו שהוא היום. איך הם עושים את זה? איך הם רוצים, איך הם הולכים לבסס? איך הם רוצים לבסס את המבנה הזה? הם לוקחים משאית באזור בני ברק ומעמידים על המשאית הזאת סוג של מפצה או מגלשה גבוהה ובראשה מציבים חבית, אוקיי? זה המשאית לדעת לאט המשאית יראו את החבית שבראשה את המגלשה או המפצה שנמצאת בראש החבית בראש המשאית צמיגים אוקיי, מי שנוהג בצעית זה בני בחר ומשה לוי, שני פעילי אסל בני בחר ושל משה לוי בערב סוכות, תש"ח, 1947, ספטמבר 1947 הם נוסעים מאזור בני ברק לחיפה במחסום בדרך עוצר אותם מחסום משטרה בריטי ורוצה לבדוק את המשאית הם שולפים תעודות שיש להם רישיון להובלה של מכונת כביסה הבריטים מאמינים לאותו אישור הם רק נותנים להם רפורט על מטען חורג וממשיכים הלאה מטען חורג וממשיכים הלאה לחיפה הם חונים, מכונים את המשאית בערב חג סוכות יום טוב ראשון מכנים אותה ליד הטכניון הישן, מוזיאון המדעתק או הטכנודה של היום ביום טוב ראשון, ביום של סוכות הם עולים על המשאית ברבע לשש לפנות בוקר יורדים לרחוב עצמו דרך המלכים של אז מגיעים לחיבור הזה, מקפיצים את המשאית ליד הכניסה מגלגלים את החבית מעל הגדרות מקפיצים אותה בפתח לא היו הרבה אנשים באותה שעה היה שומר ערבי שראה את החבית עפה והוא צעק לנהג היי ג'ורג' נפלה לך חבית חשב שזה נהג בריטי כמובן שלא מקשיבים לו מקשיבים על כיכר פריז, כיכר חמרה של אז שם כאן הם עשאים מכונית שמבריחו אותה לחיפה אז באותו זמן החבית מתפוצצת המבנה הזה שקורס לרציני לשמונות פשוט לא נשאר כמעט כלום רק כמה קומה ראשונה או שנייה אנחנו מדברים על מבנה של 9 קומות בערך הגובה של המבנה של היום לא נשאר מזה כלום המבצע הזה, המבצע הזה שכולם מבצע חבית על שם החבית עורר לו רעש גדול אצל השלטון הבריטי חזרו ללב המבצר הבריטי של אזור הצפון, לב מרכז הבולטת הבריטי וזה אכן מחיש את יציאתם מארץ ישראל באותה שנה, באותה שנה עברית איך זה עבד ברחוב כל הלילה, אף אחד לא התרגש? המשאית? כן טכניון שכונה יהודית? הבריטים לא היו שם שכונה יהודית? הבריטים כולם הבריטים כמעט היו כן, לגמרי חלק הזמן פיצה. אגב, הבריטים כתוצאה כלקח, מאותו פיצוץ הם מגביעים את הגדרות של אזורי הביטחון בכל הארץ, אבל זה כל לא משנה, כי כבר כמה חודשים אחר כך קמה המדינה. אני רק אקריא לכם את ההודעה שפרסם האצ"ל אחרי המבצע הזה, אני אקריא כמה שורות נבחרות. באלף דסוכות, תש"ח, 29 בספטמבר 1947, בשעה 5:45 התקיפו חיילינו את המפקדה הראשית של הגסטאפו הבריטי בצפון הארץ. הגסטאפו הבריטי. חיילינו התגברו על הביצורים, על המשמרות ועל עמדות השריון של האויב, חדרו לליבו של אזור הביטחון בחיפה והחריבו בפצצה. ואז הם כותבים שחה. היום הזה גוללנו את חרפת המבורג, הגירוש של אותם המפעילים לגרמניה. חרפה שלושה נסלחת לדורנו, אלמלא הגבנו עליה. לא תגובת צום נלעגת כמו שאר היישוב היהודי, ככה הם מתייחסים לזה, כי אם תגובת קרב. היום הזה גוללנו את חרפת הגירושים של בנים שווים לגבולם, את חרפת ההתעללות בקודשי הקודשים של האומה. היום הזה שילמנו לאויב על מרחץ דמים שהוא ערך באוניות המעפילים. על החתום הארגון הצבאי הלאומי בארץ ישראל. זה הסיפור של האזור הזה ממש ערב קום המדינה. כמה מילים לגבי העוצר. שעשו הבריטים אחרי הפיצוץ. קודם כל, הילדות שלנו היה בצל העוצרים של הבריטים. כל פעם שהיה איזה התנגדות,
ב-47 היה קשר בין כלל עונות המטולים בין לחי עצר והגנה. זה היה התקופה הנכונית. לפני, בתקופת הגירושים שלנו. נות המראים. רק אז תקופת המראים. עכשיו, הפלוטים יצאו כמובן תקופים מבית לבית. אנחנו גרנו בעדה. מה זה עוצר? יוסף. אז היה שושן הדמרי, מפני שרובם היו באמת עם... עכשיו תבינו, באותו בניין שגרנו הייתה יהודיה שהייתה נשואה לקצין בריטי, דלת מול דלת, דירות של... אז זה לא היה... דמי מפתח. ואימא שלי ידעה קצת אנגלית, והיינו חברות, היינו נכנסים לזה. כמובן, עם פינוי הבריטי, זה הלך. אנחנו זוכרים את הפיצול, אני זוכרת את הבית הזה על הקרקעית, ותבינו, מה זה נקרא עוצר? אז לא הולכים לעבודה, לא פותחים חנויות. אי אפשר בקושי שעה או שתיים לקנות לחם אם מותר להגיע. בתי ספר סגורים, מדובר על עד 48. עכשיו, בתקופת 48, בית ספר שלנו, מי שמכיר, גם מי שלא מכיר את חיפה, זה נמצא שם, ממש ברחוב יונה, על יד רחוב הנביאים, על יד המשפירים היום. עכשיו, אנחנו כילדים היינו רואים את ההפגנות כנגד הבריטים אחרי כל אונייה. ידענו את השמות של כל האוניות שהובילו אותם בהתחלה לקפריסין. שהפנו אותם בהתחלה, והיינו אומרים, מה פתאום ללמוד אנגלית, הם בריטים. כשיושבים בבית ספר, פה הבניין וכאן בכביש, ושומעים את ההפגנות ורואים כילדים, כמובן שההזדהות הייתה גדולה. נלחמת השחרור. רחוב, היום לא סגרו את בתי ספר אפילו לא יום אחד, ובית ספר היה מרחק של הליכה, שני צעדים כמו מכאן לבניין, לבדי נפלא. היום צ'יפ פעם פום כבר סוגרים לנו את בתי הספר. ולא סגרנו, המשכנו ללכת. הוראה אחת קיבלנו כילדים, נתנו לנו תוויות כמו בתקופת מלחמת העולם השנייה לילדים הבריטים בלונדון, גם במלחמת מלחמת העולם השנייה, אחרי שהייתה מורגזת, היינו צריכים לחוץ למקלטים וכדומה, אז לא סגרו את בתי ספר, הלכנו עם תוויות לשם, והיום כל פסיק מיד עושים ממש בטוח. מה היה בתוויות? השם שלכם? בבקשה? שם היה על התוויות? כן, שם של ילד, שיהיה זיהור, שאם ילד נפגע, שיהיו. לא הלכנו אותם, לא היה טלפון. אפילו המילה הזאת כמעט לא הייתה קיים. ובכן, הילדות שלנו הייתה שם, עם הבריטים, עם לשמוע, עם לראות. אבל, בבקשה, אני לא רוצה לתת עכשיו עוד הרצאה שלמה על הבריטים, לטוב. טוב, תודה רבה. אם לא שומעים אותי... שומעים. אוקיי, בסדר, זה לא נורא. טוב, אנחנו ממשיכים. אני ממש לחוצים בזמן. מתנצל לכל מי שרוצה לדבר, אנחנו לחוצים בזמן. לאן ממשיכים עכשיו? מי?
אגב תלמה היה מעורב? אני אספר לך, אם מעניין אתכם סיפור אישי, שומעים אותי? בעצם כל מה שחגי הזכיר זה הסיפור של המשפחה. שומעים אותי? כל מה שחגי סיפר זה הסיפור של המשפחה שלי. הסבא שלי, משהו כאן לא עובד. תדבר. שומעים? שומעים? אוקיי. סבא שלי הוא מסלוניקי, הוא היה מהראשונים שהגיעו לארץ על ידי אבא חושי, הוא היה מנהל העבודה הראשי של הסברים בנמל. והם גרו בארדל יהוד, באזור רחוב יהודה הלוי, ויותר מאוחר הם עברו לרחוב שעברנו, איפה שהבנק האנגלו-פלסטיין, רחוב נתן קייזרמן, שם הם גרו. אבא שלי הוא מיאנינה, שבצפון יוון, הם גרו בתל אביב. אבא שלי היה 6.5 שנים בקומנדו הבריטי, כקומנדו בריטי, לא בריגדה, ובחצי שנה האחרונה הוא הקים יחידת נוקמים שהרגה בכל אירופה קציני אס-אס. לקראת סיום הפעולות האלה גייסו אותו באיטליה לאצ"ל. הוא הבריח נשק לארץ. כשהוא הגיע לארץ הוא היה תקופה מסוימת שומר ראש של בגין. היות והוא דיבר 6 שפות על בוריים, גם ערבית, שלחו אותו לחיפה האדומה מטעם האצ"ל כדי לתכנן את הפיצוץ של הבולשת הבריטית ה-CID. והיות וחיפה הייתה בבעיה, לא היו כמעט אנשי אצ"ל, הייתה תקופת הסזון, הסגירו אותם. אז הוא הגיע כמסתערב וגר בדיוק ברחוב נתן קייזרמן בבית מלון שנקרא מלון פולוניה. הוא ידע ערבית, ידע כמה שפות על בוריין, כן. תכנן את הפעולה, את המבצע הזה, הביאו את המסעית כמו שחגי סיפר, והוא נתן להם את האיתות מתי זה הזמן הכי נוח לגלגל את החבית. היה פיצוץ לא נורמלי, זה אני שמעתי גם מהסבא והסבתא שגרו בדיוק מעבר לרחוב, ואבא שלי כבר נכנס למסתור, לבית מלון, ואז הוא ראה מזווית עיניו שילדה עם האבא נקטעו לה הרגליים מהפיצוץ. היה לו ביד ספר, שהספר שמור עד היום אצלי, כדי לאותת להם. נחמרו רחמיו, הוא רץ לכביש, הרים את הילדה קטועת הרגליים, עצר מונית והכניס אותו, את האבא עם הילדה, ואמר לו, שם מהר למוסטשפה, לבית חולים. וחזר לכאן, ואחרי כמה ימים חזר לתל אביב. ותוך כדי כך שהוא היה מול הבית של הסבא והסבתא, נוצר רומן עם האמא שלי, והחתונה כבר הייתה בתל אביב במשוריינים. מזל טוב. איזה יופי. ועל קצה המזליק. אני אביא לך בטריות. זה על קצה המזליק. אני אשתמש בקול שלי, עם המיקרופון. אנחנו ממשיכים... זה מגביל, זה מגביל. כן, כן, אני אדבר רגע. אני אשתמש תוך כדי. אנחנו ממשיכים לכיוון, קצת אחורה. נסתכל מראש. אנחנו בכיכר ה... 9:30. אנחנו בכיכר... שומעים אותי כולם? כן. מי שלא שומע כנראה שאין לו בטריה. רגע, זה עובד? נגמר לבטריה. אז אני רוצה לדבר קצת בקול. מי שלא שומע, להתקרב. יש לי שם מכשירים להחליף. לא, גם יכול להתקרב אליי מי שלא שומע. איזה ערוץ? אני מתחיל. 08. אני מתחיל. כיכר ההגנה, אנחנו עברנו את מבצע חבית טרום מלחמת השחרור, ואנחנו מגיעים למלחמת השחרור ולקרב על כיבוש חיפה. מכריזים באום, תוכנית החלוקה, כ"ט בנובמבר 1947, מתחילים קרבות בין יהודי וערביי הארץ, וגם בחיפה. אבל מה שמיוחד בחיפה, משעה הארץ, למרות שזה חוזר עצמו בערים כמו טבריה, אבל לא בכל מקום, יש ממש חלוקה דיכוטומית בין האוכלוסייה היהודית לאוכלוסייה הערבית. האוכלוסייה הערבית יושבת פה, בעיר התחתית, והאוכלוסייה היהודית אחרי פרעות תרצה ותרצת שדיברנו עליהם כנצאת כולה בשכונות הדר הכרמל, נווה שאנן, שכונות מרכז הכרמל ועוד. בעצם היהודים יש יתרון טופוגרפי על הערבים, נמצאים למעלה. לעומת את הערבים יש יתרון שהם שוטים על הדרכים, כיוון שכל הדרכים שעוברות מדרום לצפון דרך חיפה מחברות בעיר התחתית וגם דרומה, כל מי שרוצה לנסוע מתל אביב לאזור נהריה חייב לעבור בחיפה,
או לעשות עיקוף מטורף דרך צומת יגור, שגם שם יש כפר ערבי בלד השייח. אז מאוד, בעצם לערבים יש יתרון שהם שולטים על הדרכים. בהגנה מכינים תוכנית שנקראת תוכנית ד' שהמטרה שלה זה תוכנית מגירה, שמטרה שלה זה שהבריטים יעצבו את העמדות שלהם בכל רחבי הארץ. הכוחות של ההגנה ישתלטו על העמדות הבריטיות וגם בחיפה. בחיפה התוכנית החיפאית נקראת תוכנית מה זה? אז התוכנית החיפאית נקראת תוכנית מספריים, שהמטרה שלה זה בעצם לתפוס עמדות של הבריטים שנמצאות בעיר התחתית, ובעצם לגזור את העיר התחתית לשלושה חלקים על מנת שכשיהיה קרב על חיפה הכוחות הערבים יתקשו להתחבר אחד עם השני. התוכנית הזאת ב-21 לאפריל 1947 ב-י"ב בניסן תשח"ח מודיע המפקד הבריטי, נודע בעצם אפשר להגיד לכוחות ההגנה ולכוחות הערביים שהבריטים הולכים לנטוש את העמדות שלהם בחיפה ולעבור, להעביר את כל הכוחות לאזור הנמל כדי לשקול לקראת פינוי, ולכן ההגנה מחליטה להוציא לפועל את תוכנית מספריים. התוכנית הזאת יוצאת לפועל בלילה שבין י"ב בניסן ל-י"ג בניסן, בין ה-21 ל-22 באפריל. התוכנית הזאת יוצאת לפועל. איך זה קורה? באחת לפנות בוקר מציבים דוד קה בגן הזיכרון שבו התחלנו את הסיור, באחת היא מתחילה להרעיש לכיוון העיר התחתית, רעש שמאוד מפחיד את הערבים וכוחותיהם, ובעצם מתחילה עזיבה של חיפה דרך הנמל של הערבים. אגב, באותו זמן בחיפה היחס בין הערבים ליהודים הוא כמעט 50-50, 62 אלף יהודים בערך 60 אלף ערבים, כמעט חצי וחצי, שאנחנו מגיעים ממש ליום הקרב, כבר הרבה ערבים עזבו את חיפה, נשאר הרבה פחות מ-60 אלף שהיו לפני זה. לאחר הרשע של דוידקה, הכוחות של ההגנה מתחילים לרדת ברחוב הבול של פעם, רחוב מעלה השחרור של היום, זה ממש הרחוב שנמצא מאחוריכם, יהודים לכיוון העיר התחתית. אני מדלג על קטע מהקרב שקרה באזור של חליסה, אני לא מדבר עליו כי אנחנו נמצאים שם, ובג'דה אני לא מדבר עליו, אנחנו מתקדמים באזור הזה. היה עוד קרב בית הנג'דה באזור של מזרח חליסה. הכוחות יורדים מפה, מקביל יש מובלעת יהודית כאן ממש בתוך בעיר התחתית בהמשך, במרכז המצרי החדש שנגיע אליו עוד מעט. יש מובלעת יהודית שיש שם כוח של פלמ"ח שיוצא גם הוא במקביל לכוח שיורד מהדר, יוצא גם הוא לכיוון הזה. הם נפגשים כאן בבוקר י"ג בניסן של תשח, נפגשים פה בכיכר ההגנה, ובעצם בשלב הזה כבר יש התמוטטות מוחלטת של כוחות הערבים. המפקד הערבי עז א-דין בורח לעכו, הוא אומר שהוא הולך להביא נשק ותקבורת, בפועל הוא לא חוזר. הערבים בעצם מתחילים לברוח, והתוכנית שהייתה בסך הכל אמורה לתפוס צעירים שולטים בעמדות של הבריטים הופכת לכיבוש חיפה, אפשר להגיד אפילו בלי כוונה. ובי"ד בניסן בעצם העיר משוחררת. משה כרמל, מפקד ההגנה בחיפה, מכריז על כך שחיפה שוחררה וכל הסמכויות עוברות לשלטון הצבאי. באותו זמן גם מתקיים מסע ומתן בין הערבים שנשארו לבין כוחות ההגנה לגבי מה עושים הערבים. ההגנה מציעה להם להיכנע, לאסוף את הנשק ולהישאר בחיפה. הם מקיימים אספה בבניין העירייה, הערבים מבקשים כמה דקות להתייעצות, הם מתקשרים למפקדת הכוחות הערבים בראשות חאג' אמין אל-חוסייני, יושב בדמשק, ושואל אותו מה לעשות. אומר להם חוסייני, עוד מעט כל מדינות ערב יעלו על ארץ ישראל, יכבשו ויחזירו אתכם לחיפה, אל תיכנו ליהודים, תעזבו את חיפה, אנחנו נחזיר אתכם. והם חוזרים ליהודים ואומרים להם שהם מחליטים לעזוב את חיפה. ויש תיאור של שבתאי לוי, שהיה ראש העיר היהודי הראשון של חיפה באותו זמן, שהוא מתחנן לפניהם, אל תעזבו את העיר שהרותחים ישבו בה כבר מאות שנים, הם לא מקשיבים לו ועוזבים את העיר, נשארים בה פה כ-6,000 ערבים שמרוכזים בוואדי מסנס של היום. וזהו, וככה בפעם בפועל חיפה חוזרת אחרי 1,000 שנה שלא הייתה תחת שלטון עברי, יהודי חוזרת לשלטון יהודי, ערב חג החירות, עוד לפני שמכריזים על קום המדינה, חיפה חוזרת להיות יהודית. מצטער שאין כך הרבה זמן, אנחנו ממש צריכים למהר לאתר הבא, עוד סיפור קטן עם מלחמת השחרור, ואז אנחנו נעלה חזרה לכיוון גן הזיכרון, לאתר האחרון בהדרת קודש. פה מתחיל, בזמן של עמרם מצנע היה ראש העיר של חיפה.
והוא פונה, הוא מגיע לשכונת רמת ויז'ניץ בחיפה. הוא מגיע לאדמו"ר רב אליעזר הגר, שהיה אדמו"ר מסרט ויז'ניץ. והוא אומר לו, בוא, כבוד הרב, בוא נעשה לך סיבוב בעיר, אתה קודם בבית המדרש, בוא נעשה סיבוב ככה איתי ביחד בעיר. האדמו"ר מסכים, הרב אליעזר הגר מסכים, עולים על הרכב, מצליחים להסתובב בעיר, מגיעים לכאן, לרחוב המגינים, פינת עין דור, והרב הגר אומר, מבקש מאמר מצנה, תעצור בבקשה את המכונית. הוא יוצא החוצה, מצביע לבניין הזה, הגדול מאבן, שנמצא כאן מעלינו, הוא אומר, אתה רואה את הבניין הזה? מעל הבניין הייתה העמדה שלי במלחמת השחרור בחיפה. מה הסיפור של אדמו"ר חרדי, חסידות ויז'ניץ והקרב על חיפה? נספר עכשיו בקצרה. אליעזר הגר הצעיר, בנו של הרב ברוך הגר, אדמו"ר מויז'ניץ, עולה מרומניה לארץ ישראל. סרט ויז'ניץ, לא, חשוב לזה ויז'ניץ באופן כללי. זה מהג. כן, כן, כן. בסדר גמור. הם עולים מרומניה, הוא עולה, לבדו, בגיל צעיר, עולה לארץ ישראל, אביו עדיין נשאר בחוץ לארץ, נתפס על ידי הבריטים באוניית מפילים, ונכנס למחנה המעצר באתלית. לאחר שהוא משתחרר משם, לאחר כמה חודשים, הוא התגייס להגנה, למחלקה הדתית של ההגנה. לימים מוקם גדוד 22 בחטיבת כרמלי, הוא מצטרף למחלקה הדתית בפלוגה ב' של גדוד 22 של חטיבת כרמלי, בחור דתי, אב חרדי, אגב, אבא שלו ציוני, בעד מאוד מאוד ברעיון שהבן שלו התגייס להגנה. אגב, זו התמונה שלו לא מזמן, כן, נפטר, הוא נפטר לפני כשנתיים. מה השאלות? הרב אליעזר הגר, האדמו"ר מצלבית הקודם, היום בנו זה הרב יעקב הגר, הוא האדמו"ר הנוכחי. הוא מתגייס להגנה, מתחשב בכמה מבצעים, לפני מלחמת השחרור, יש פה עמדה של ההגנה, למה יש פה עמדה של ההגנה? פה זה המובלעת היהודית שדיברנו עליה, שמנה יצא כוח של הפלמ"ח לכיוון כיכר ההגנה, זה היה מרכז מסחרי יהודי, נבנה בצורה יחסית מבוצרת, כלקח ממאורעות תרצ"ו תרצ"ט, ובראש המניין הזה מציב עמדה כדי להגן על המובלעת, ושם הוא מוסף, זה העמדה שלו. עם חדי העין, עכשיו לילה קשה לראות, ביום קל לראות, יש חורים של כדורים על הציפוי מאבן של הבניין. האדמו"ר משתתף, הוא לא משתתף בקרב לכיבוש חיפה, כי יש לו מבצעים אחרים, במבצע עירם, במבצע בנימין לכיבוש הגליל, גם במבצע הכושל לכיבוש ג'נין הוא משתתף, המון המבצעים, במהלך מלחמת השחרור משתתף האדמו"ר, מסיירת ויז'ניץ, אז הוא לא האדמו"ר כמובן, היה נקרא לייזר, בלשון חבריו, מה זה? רגע, עוד רגע אנחנו חשמלאי, הוא היה צייר, דבר ראשון, היה הרבה ציורים שאיתרו את קירות המפליט שלו. צייר. פיינטר. קריקטורות. לאחר המלחמה הוא משתחרר מהגנה או מצה"ל, מקים חנות לתיקון מכשירי רדיו ברחוב הפועל בחיפה, פינת ארלוזורוב, למי שמכיר, ושם הוא עובד בתוך חשמלאי עד פטירת אביו. הרב ברוך הגר, ואז הוא מתמנה לאדמו"ר החדש בסרט ויז'ניץ, מתגורר בשכונת סרט ויז'ניץ שהקים אביו, הרב ברוך הגר, שם הוא נהיה אדמו"ר עד שנתיים, לדעתי עד לפני שנתיים, בקיץ לפני שנתיים הוא נפטר בגיל יחסית מופלג. זהו, זה הסיפור של האדמו"ר בסרט ויז'ניץ. הגיא, ראיתי אותו על אופנוע עם סירה, לוקח לתקן מגעצים וקומקומים מתחת לבניין שהיה שם חנות לקבלה. אז הוא היה חמוד לאללה. זה קטן שיר. זה הסיפור של אדמו"ר חרדי במלחמת השחרור. נורמלי, נורמלי. לגמרי נורמלי. היום החסידים שלו מאוד לא אוהבים את הסיפור. התקשר אליי חבר מועצת העיר, אמרתי פה למישהו, אריאל ביטנטל, ששמע לסיורים שלי, והוא ביקש ממני מאוד לא לספר את הסיפור הזה. כי לא רוצים לדעת אותו, אבל לדעתי זה מאוד מאוד חשוב. זה חמוד לאללה. זה מאוד חשוב לדעת את הסיפור הזה. פעם הייתה רוח ציונית גם בקרב הציבור החרדי. אנחנו עכשיו, שימו לב, חוזרים טיפה אחורה. אוי, הקולנוע אין דור. קולנוע אין דור, כן, אבל אין לנו זמן לזה. אנחנו מתחילים לחזור אחורה ועולים בעלייה חזרה לכיוון גן הזיכרון. אתר האחרון שלנו, בית הכנסת הדת קודש, שם אנחנו מסיימים. אתר שאני הכי אוהב, אתר בעיניי מדהים, ועד עכשיו, עד הסיור הזה, בכיתי שאין כאן שלט שילוט כחול של מועצה לשימור אתרים, ופתאום אני רואה שיש פה שילוט כחול. פעם ראשונה שאני רואה את זה, וזה מאוד משמח אותי, אני יודע ששנים רצו לעשות כאן שילוט כחול.
ישפצו אותה בדיוק. באותו הכסף שיכולים להציב אותו ישר. זה אומר שזה אתר לשימור. יש ביליאן, ודיברתי איתו. ביליאן, אני מכיר אותו ודיברתי איתו. זה אמור שם דוחף דברים. אני יודע. הוא כתב את השלטים על זה, ככה הוא אמר לי. יכול להיות. אז בוא נתחיל, למה בית הכנסת הזה, שאם מישהו לא ראה אותו מצד שמאל שלי, למה הוא כל כך חשוב בית הכנסת רד קודש? הסיפור שלו מתחיל בשנת 1900. אז מקימים אותו, לא כאן, אלא בעיר התחתית, איפה שהיינו, באזור הרובע היהודי. מקים אותו שם. רוב הסיפורים על בית הכנסת שנספר התרחשו למטה ולא במבנה הזה. רק הסיפור האחרון, במלחמת השחרור, התרחש פה. אבל זה מבנה הקבע של בית הכנסת שעבר כמה גלגולים, בעיקר בעיר התחתית. מאיפה הסיפור מתחיל? אני רוצה דווקא להתחיל מהסיפור של רבי נחמן מברסלב, שמגיע לארץ ישראל, על פי מסורת חיפאית שלא הייתה כתובה בשום מקום, כולם אומרים שרבי נחמן התפלל בירדת קודש. אז בטוח הוא התפלל פה, כי זה גם נבנה בשנת ה-40, וגם אנחנו הרבה מעל העיר התחתית של דר אלומר שהגיע לרבי נחמן מברסלב. אלא מה כנראה ההשערה שלי קרה, בית הכנסת הדרת קודש עמד כנראה על חורבות של בית הכנסת קדום יותר, משנת במאה ה-18 שרבי נחמן הגיע לארץ ישראל. כנראה לכן ככה התגלגלה המסורת. רבי נחמן התפלל בבית הכנסת הקדום שעליו עמד הדרת קודש, ואז התגלגל לזה שהתפלל בהדרת קודש. זה ככה, זה ההשערה שלי. פה בכל מקרה, אתה יכול להתפלל כנראה באיפה שבאזור העיר התחתית. אז זה ככה המסורת הראשונה שמדברת על הדרת קודש כמקום שבו התפלל רבי נחמן מברסלב. אנחנו מתקדמים הלאה. אנחנו מגיעים לשנת 1913. דבר ראשון, מסע המושבות של הרב קוק יוצא בראשות הרב קוק, הרב הראשי לארץ ישראל, יוצא מירושלים, מיפו, לכיוון מושבות הצפון. מסע הרבנים, מסע המושבות, בשנת חורף תרע"ד, הם מגיעים גם לכאן, לחיפה, והרב קוק מתפלל בבית הכנסת הדת קודש, שהיה בית הכנסת המרכזי האשכנזי של אותו זמן. הוא מתפלל פה. הוא גם, הבן שלו, הרב צבי יהודה, מזכיר שהרב קוק היה מתפלל פה כל פעם שהוא מגיע לחיפה לנפוש בהר הכרמל, היה מגיע להתפלל בהדת קודש. הוא מספר שהנושא שם את כפיו, למרות שבחיפה המנהג האשכנזי היה לא לעשות כפיים ברוב התפילות חוץ מתפילות מוסף, הרב קוק נשא את כפיו בבית הכנסת הדת קודש בחיפה. עדות של בנו הרב צבי יהודה, ואחרי זה המשיך את, עוד העיד את זה הרב שערי שיב הכהן לפני פטירתו. באותה שנה, 1913, מתרחש בחיפה המלחמה שמכונה מלחמת השפות. מלחמת השפות ש... הטכניון. כן, שבונים את הטכניון, שעוד לא נבנה, מתחילים לבנות אותו. ב-1912, הוועד של חברת העזרה, שזו הייתה חברה גרמנית, לא ציונית, שהייתה אחראית על בניית המבנה, החליטה שכל שבטכניון לימדו בגרמנית, כי זו הייתה שפת המדע, וגם בבית הספר שלה, שהיו שייכים, בית הספר תיכון, שהיו שייכים לחברת העזרה, גם שם ילמדו בגרמנית. על הרקע הזה יש סערה גדולה ביישוב היהודי, ובאספת מחאה שמתרחשת באדר, מחליטים לייסד בית ספר חדש, שלא יקשור לחברת העזרה, ויקראו לו בית הספר הריאלי. ספר ריאלי, שהוא קם על יסוד בית כנסת, בית ספר יותר קדום, שהוא נקרא אבטליה, שהקים אותו פרקס כהן ממורה ומטולה. אז אבטליה הופך לבית הספר הריאלי, והכיתה הראשונה של בית הספר הריאלי נפתחת בהדרת קודש. 60 תלמידים בבית הכנסת. שם בעצם בית הכנסת הדת הקודש הוקם בית הספר הריאלי. אני קורא בקצרה גילוי דעת שהתפרסם בעקבות מלחמת השחרור. מי שהייתי בסיור ביום שישי באדר מכיר אותו. הקרוטוריום של הטכניקום בברלין, זה חברת העזרה, החליט שכל המדעים הכלליים בבית הספר הריאלי ובטכניקום בחיפה לא ילמדו בעברית כי אם בלשון זרה. עכשיו שימו לב לניסוחים שמשתמשים בהם. ההחלטה זו היא התנגשות בנפש האומה העברית, ואנו חושבים אותה לאסון לאומי, עד כדי כך. ואז הם מסיימים, השפה העברית קדושה לנו, ואנו נלחם בעדה כאשר נלחמו אבותינו בכל זמן ועד קודשי האומה. כן, השפה העברית הייתה מאוד חשובה אז היישוב, לתנועה הציונית, היישוב היהודי, ודרך בית הספר ריאלי מאוד, המעמד שלה מאוד התחזק. אז בעצם זה מתחיל בהדרת קודש. לימים, הרב יהושע קניאל הופך לרב הראשי לחיפה, תלמידו של הרב קוק, הופך לרב הראשי של חיפה, הוא מתפלל בבית הכנסת הדת קודש, זה בית הכנסת שלו, הוא גר באזור, ב-1922 הופך לרב הראשי. נכון. זה הרב יהושע קניאל, דמות מאוד מיוחדת, מספרים עליו שהוא היה עומד בראש ההפגנות נגד, נגד מדיניות העלייה הבריטית ונגד הספר הלבן. דמות מאוד אהובה בחיפה, לקראת פרישתו
משכנעים אותו שישאר עוד זמן רב ראשי בחיפה, ואכן הוא נאתר ומשיך כמעט עד פטירתו, הרב הראשי לחיפה, הרב ישוע קניאל, הרב הראשי האשכנזי השני של חיפה, ביחד עם הרב ברוך מרקוס, גם הוא היה רב ראשי בחיפה. שיש לו בית כנסת להמשך שם. היה לו. היה לו. לרב מרקוס וחסן שוקרי ליד העירייה. וחסן שוקרי ליד העירייה. נכון, עד היום יש שם מנחה. יש שם מנחה ועם יכול בשעה 2, נכון מאוד. שני הבנים שהם היו בבני עקיבא. הלאה, הסיפור הבא. שימו לב שאנחנו כבר בעצם במבנה הזה, שנות ה-40, מקימים את המבנה הקבוע של הדרת קודש, המבנה הזה. מעל המבנה יש שם סוג של ריבוע עם בטון, אם אתם רואים. זו עמדה של ההגנה. למה יש פה עמדה של ההגנה? כי אנחנו בדיוק בתפר בין העיר התחתית הערבית לבין שכונת הרצליה והדר היהודיות, וכדי למנוע עלייה של פורעים ערבים מהעיר התחתית למעלה, מצליחים פה עמדה של ההגנה. במלחמת השחרור מצליחים, כוח ערבי מצליח לחדור לבית הכנסת, מספרים שחילל אותו, שרף ספרי תורה וכדומה, כוח שאחרי כיבוש העיר התחתית, כוח של הפלוגה של ההגנה עולה לפה וכובש מחדש את בית הכנסת ומגרש משם את הערבים. דרך אגב, סיפור מסגרת, קצת בסוף המדרגות יש מבנה בית חיית, שם היה קרב מאוד גדול, אחד הקרבות הגדולים בכיבוש חיפה, בעצם הכוחות שיורדים לעיר התחתית, שאותם ראינו, יורדים דרך המדרגות האלה בין השאר, גם דרך הבוץ' וגם דרך כאן. אז בדרך הם מתקנים בבית הזה, בית חיית, כובשים אותו בקרב מאוד קשה ויורדים למטה. אין היום שריד לבית חיית, יש שם רק איזה סוג של שילוט כזה על הכוח של ההגנה. אני רוצה רק להשמיע לכם ממש בקצרה שיר שנכתב בידי יוסי ויליאן, אגב, על מלחמת השחרור של בית הכנסת, רק את שני הבתים הראשונים בקצרה. אני מקווה שכולם ישמעו דרך הפלאפון שלי. אתם רואים עכשיו את הבית הזה, הוא על הדרת קודש. זה שיר שנקרא דרור לחיפה, אפשר למצוא אותו ביוטיוב, לשמוע גם את הבית האחרון. מתי הוא נכתב השיר הזה? המחבר הוא יוסי ויליאן, דוקטור יוסי ויליאן, יהודי מנווה שאנן, שהתפלל בין השאר בדת קודש, והוא זה שאחראי כנראה לשלט הזה. הוא פועל הרבה להחיות את המקום, פועל בנמרצות. מתי נכתב השיר, אתה יודע? השיר בעשור האחרון. זה לא מלא שנים. לא, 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 הוא כתב בשנים האחרונות. מי שר, יוסי? לא יוסי, קוראים לו יאיר מילר. זה נכתב לפרויקט מצב בקמות לוחמים שהיו עושים כאן בעבר. זהו, מה קרה לבית הכנסת? בית הכנסת כזה מפואר, עם כזו היסטוריה, למה הוא נראה כמו שנראה היום? למה אפשר אפילו להיכנס אליו? לא נראה כמו יהיה חורבות. מה שקורה שהאוכלוסייה היהודית שגרה פה עוזבת את השכונה, עולה לשכונות העליונות. בשנות ה-80, אם לא טועה, סביב 84, בית הכנסת ננטש ומפסיק לפעול, הופך למאורת סמים, להומלסים ושיכורים וכדומה. גם מבפנים הוא נראה ממש זוועה, אי אפשר להיכנס אליו. כל מיני סיבות, נקרא לזה פוליטיות, יש כאן יהודי שגר פה באזור והוא מחזיק את המפתח, למרות שהבית הכנסת לא שלו. והוא בעצם סוג של השתלט על המקום. לא רוצים לקחת ממנו את המפתח כדי שהוא לא יחשוב שאנחנו משתפים איתו פעולה.
לא לתת לו לגיטימציה. יש כאן איזושהי מורכבות פוליטית שאנחנו שרוצים להעביר, היהודי הזה אני לא יודע, לא מכיר אותו. לא מחכים שהוא ימות. לא מחכים שהוא ימות, רוצים להעביר את בית הכנסת לאיזושהי עמותה, אולי עמותת הגרעין התורני, אני לא יודע. ניסה גרעין, רוני ניסה לפני 5 שנים, רוזבלום, זה לא הצליח כל כך. בינתיים לא מצליח, אבל בעצם רוצים שהשליטה תהיה בשיטה מלאה של הגוף שיפעיל אותו, ולא בידי כל מיני טיפוסים כאלה ואחרים, ולכן גם ביקשו ממני לא לקחת את המפתח, כדי לתת לו לגיטימציה, שהוא יחשוב שבאמת המקום איכשהו שייך לו. אז אני מכבד, כי באמת אני גם רוצה שבסוף המקום הזה יקום לתחייה. כרגע לא ברור מה קורה איתו, כי אין כאן מישהו שבאמת יכול להתפלל פה. אין מה לראות שום דבר בפנים. כן, כן. עכשיו בטח שלא. נכון, המקום שייך לאפוטרופוס הכללי של משרד המשפטים. משרד המשפטים מוציא עכשיו מכרז לעמותה שתסכים להפעיל את בית הכנסת. לא יודע מי באמת ייגש למכרז הזה. הסיפור כרגע הוא קצת עגום. השלט הזה זה איזושהי סנונית שאני ככה שמח לראות אותה. אבל כרגע לא ברור מה יקרה את זה. אפילו השלט עומד עקום. זמן השלט יפול. כן, מבפנים, שוב, גם אם הייתי לנו מפתח אין הרבה לראות, זה זוועה, עיזבון, זה לא נעים לראות את זה. מה שיש בפנים, אז אולי זה טוב שאנחנו לא נכנסים. זהו, ובסיפור הזה, עם איזושהי קרן של תקווה, אני רוצה לסיים את הסיור, גם לזיכרון ממש פה, כמה מטרים מפה, את הסיור של בעקבות הסיפור הידי של חיפה, ומקווה שככה גם חידק שלכם, קצת על ההיסטוריה, קצת על הקהילות. תודה רבה לכם שבאתם. אנחנו, מי שמעוניין, עמותת חיפה, הסיפור היהודי, מוציאה כמעט כל הזמן סיורים בעקבות ההיסטוריה היהודית של חיפה. מי שרוצה להירשם לרשימת התפוצה, פשוט לשלוח לי הודעה עם אימייל, אני פשוט מכניס, ומקבלים את הסיורים, הרצאות, פעילויות, מקבלים הכל. זה היה בחינם, אבל רוב הסיורים בתשלום, ככה של הידע הכללי. מי אוסף את ה... אליי. תמיד, בוא, יש לו את ה... כן.